בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. בעזרת השם אני שמח להגיע לכאן ביחד עם הרב איתן בגדדי שלי, את המזכה הרבים הגדול בארץ ובעולם, להגיע ביחד איתו לשיעור, מקווה שבסופו של דבר באמת יהיה מיוחד פה בעיר אילת, עיר החטאים, שברוך השם שבעיר הזו עם כל החטאים אנחנו נוציא קצת קדושה, וברוך השם אני שומע מהרבה הרבה אנשים, כולל אנשים שארגנו את הערב, וכולל אהוב ליבי, רבי אמיר, שאיש יקר לליבי, איש יקר לארגון שלי, שנותן את הלב, את הנשמה, ומוכן לתת הכל מהכל, מהכל, בכל, מכל כל. אז ככה שבעזרת השם אני שומע שיש פה הרבה הרבה קדושה בעיר אילת, עם כל מה שיש פה, יש פה מצד שני גם הרבה הרבה קדושה, וזה ממש שמח את הלב. כי מי שבא לאילת מכיר באילת רק את המסיבות והדיסקוטקים והברים והפריצות והזימה, וחוץ מזה, בשביל זה הוא בא לאילת. אבל מסתבר שבאמת בעיר הזו יש הרבה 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 קדושה וזה משמח את הלב. השיעור הערב יהיה קודם כל להצלחת וישועת כל מארגני הערב, כל מי שדאג להגעה, לצילום, לעריכה, לכל הוצאות הערב, בעילום שם, אני גם לא יכול להגיד את השם של זה שתרם את הציציות הערב, ועוד אנשים שתרמו את האלף דיסקים שהבאנו, וכל סיבוב של הגלגל שהגענו לכאן, הקדוש ברוך הוא יזכה את כולכם, לכל הברכות שבתורה, ושיהיה לכם סייעתא דשמיא תמיד, וכל אשר תעשו, תצליחו, יתקיים בכם הפסוק, ויתן לך כלבבך, וכל עצתך ימלא, אמן ואמן. השיעור אל אלו נשמעת מיכאל בן מזל, עידה בת טובה גייטל, מזל בת חנה, שמעון בן מזל, משה בן מזל, חנה בת מזל, אברהם בן חנה, ראובן בן יעקב, שלמה בן מזל, שלמה בן אילנה נאווה, רונן בן ברכה, רבקה בת שושנה, ולכל נשמות ישראל, מאדם הראשון ועד אדם האחרון, ולרפואה של כל חולי עמו ישראל, אמן ואמן. להצלחת יניב בן אריקה, יוסף בן דליה, מזל בת מרים, נחמן בן מרי, רובי בן מזל, אור ישראל בן מזל, דנית בת מזל, ולזיווג של מרי בת מזל, אריקה בת ויקטוריה, לרפואה חשוב מאוד מאוד מאוד. רפואת סיוון בת שונמית, אשתו של הרב אורן. לרפואת כל חולי עמו ישראל, ובפרט לילדים ששוכבים פה בבתי חולים, בכל הארץ ובעולם. אני אומר לכם, אני אומר את זה הפעם המיליון, ואני אגיד את זה כנראה עוד מיליון פעמים, שמי שרוצה להתחזק באמונה וביטחון, ובלהאריך את החיים, ולהאריך את מה שיש לנו, שיכנס למחלקת ילדים, או לפנימית א', או סתם לבית חולים, פשוט, חדר מיון אפילו, על פציעות קלות פשוט, שיעריך שאדם לא עלה על הבשר שלו. כי כל עוד האור על אדם, והאור בריא, והאדם זורם, ומאלה, ממנו תוצאות חיים מהלב הזה, אז ברוך השם, כמה צריך להודות לקדוש ברוך הוא. רבותיי, אני אתחיל את הערב בעזרת השם, ואחרי כמה, 40 דקות, 45 דקות, אני אתן את הרשות לרב איתן בגדדי שלי איתה, שהוא גם ייתן את השיעור שלו, ודאי המרתק, אני בעצמי מחכה לשיעור שלו, ולאחר מכן, בעזרת השם, ביחד, אנחנו כבר הגענו לכאן, אנחנו ניתן את האפשרות, כמו שאני נוהג, אם אני יודע לתת מענה או לא, אני לא יודע, אבל לתת את האפשרות לשאול שאלות, אני מאמין שאנחנו באהבה ניתן ככה, כבר הגענו, ודאי שיש פה תלמידי חכמים עצומים בעיר אילת, באים לפה רבנים גדולים ודאי לנו, אבל אנחנו בכל זאת ניתן את האפשרות על מה שדיברנו, ואולי גם על מה שלא דיברנו, אני מקווה שתקיימו את הגמרא במועד קטן שלא להקשות על הדרשן, אבל בסדר, אנחנו נמחה לכם גם על זה, ברוך השם. רבותיי, חג הפורים, חג של נהפוכו, שהתהפכו היוצרות, חג שכולו מידה כנגד מידה. כל חג הפורים זה חג של מידה כנגד מידה. חג הפורים מלמד אותנו שכל החג הזה זה אדם לחברו. כל חג הפורים, רבי אמיר אהוב שלי, זה בן אדם לחברו.
זה מה שתכננת לעשות לו, יעשו לך. מה שתכננת לו, יתקיים עליך. מה שאתה שונא אותו, ישנאו אותך. מה שקיללת אותו, יקללו אותך. אמרנו בשיעור האחרון באשקלון שלשום, אומר משה רבנו, מה אומר משה רבנו לקדוש ברוך הוא? מכן הנה מספרך. אומר הקדוש ברוך הוא, ברמה שלך משה, איך שדיברת אליי, לא יפה. לא יפה איך שדיברת. ובגלל זה כל פרשת, תצווה, כל הפרשה לא מוזכר משה רבנו פעם אחד. וזה הפרשה הזאת תמיד יוצאת בזין באדר, הילולת משה רבנו. ידוע שהילולה חוגגים אותה שבוע, וכל השבוע של הילולה, פעם אחד לא מוזכר משה רבנו. למה? אתה פתחת את הפה, דיברת איתי בצורה לא יפה. נכון? נכון, אתה משה רבנו, איש האלוקים. הקדוש ברוך הוא קרא לו טוביה, היה טוב לקדוש ברוך הוא. אמו, יוכבת, אשת אמרם, אמא של משה, קוראת לו טוב, שטוב לעם ישראל. בתיה בת פרעה, משתה אותו מן המים, קוראת לו משה. אומרת הגמרא, למה קראו למשה משה? כי הקדוש ברוך הוא הכיר טובה לבתיה בת פרעה. ועל זה שהכיר לה טובה, אמר את השם שהיא קרא, בשם הזה נקרא לו. כל מגילת אסתר. רבותיי, גם ארבע מצוות שמצווים כולנו, כולנו. אם זה בקריאת המגילה, שמיעת המגילה, זה בן אדם לחברו. שואל המערש הקדוש, מה יש פה בן אדם לחברו? שאני יושב, הרב איתן יושב, רבי אופיר יושב, כולנו יושבים, שומעים חזן כשר, קורא את המגילה. ידוע שאם החזן הוא לא כשר, אסור לשמוע ממנו, אתה לא יצאת ידי חובה. הוא לא מוציא אותך, אם חס ושלום, הילדים שלו לא בני תורה, אם חס ושלום אשתו לא צנועה, אם חס ושלום יש לו איזה ניוף, איזה משהו לא בסדר, טלוויזיה מתועבת בבית, שכל הטלוויזיה זה רק פריצות, זימה, מין, אלכוהול, סמים, פשע, גאד פאדר, סנדק, מה לא, השם ירחם. חזן כזה לא יכול לצאת ידי חובה, הוא את עצמו לא מוציא, אותי יוציא. אז מה יש פה בן אדם לחברו? רבי מרדכי, מה יש פה בן אדם לחברו? תראו מה אומר המערש הקדוש, שכולם שותקים ושומעים כולם למישהו אחד מדבר. זה שכולנו בשקט ומכבדים אחד את השני, שאף אחד לא יפריע לחברו, זה בן אדם לחברו. זה שכולנו שותקים ולא מפריעים אחד לשני, זה בן אדם לחברו. מחצית השקל, זה בן אדם לחברו. מחצית השקל, אדם לוקח, נותן בין 26 ל-42, תלוי מי מחמיר ואם מי מוסיף, מוסיפים לו. נותן את הסכום של מחצית השקל לכל ראש. מחצית השקל, אמרנו את זה גם בשורים האחרונים לקראת פורים. מצוות זכר למחצית השקל זה לא סתם מצווה, זה מצווה ענקית שצריך לתת למקומות של זיכוי הרבים. כל דבר שיש זיכוי הרבים, תתמוך בו. למה? כי מחצית השקל זו צדקה. ואיזו צדקה היא צדקת אמת? אומר הגאון בווילנה. אומר השדה חמד, איזה צדקה היא צדקת אמת? צדקה שאתה גורם למישהו להגיד, יש השם בעולם. אני מצדיק עליי את הדין. אני מצדיק, יש קדוש ברוך הוא. זו צדקה, צדקה. אני מצדיק שיש אבא. אני יודע שיש בורא עולם. איך אתה יודע? אם אתה לוקח דיסק של הרב איתן, דיסק של רב טוב, דיסק של מישהו שמחזיר אותך בתשובה, או גורם לך להיות בן אדם, שאתה תהיה אדם, בן אדם, שתהיה בן אדם לחברו קודם כל. אומרת הגמרא במה במציע, נוח, נון ח', אומרת הגמרא שם, שלוש יורדים לגיהנם ואינם עולים. כל המשותף לשלושתם זה בן אדם לחברו. לא מצינו שם שבת, לא מצינו שם תפילין, לא מצינו שם חג, לא מצינו שם תקיעת שופר, לא מצינו את זה. מה מצינו? אשת איש, המלבין פני חברו, והמחנה שמרה לחברו. שלושתם זה בן אדם לחברו. על שלושתם אומרת הגמרא, אומר הרב עובדיה במקום, על שלושתם מה משותף בן אדם לחברו. ידוע 12 חודש משפט לרשעים, אומר מרן הרב עובדיה, שעל כל עבירה שאדם עושה בסופו של דבר, מעלים אותו מגיהנום. יש לו עונש, הוא יקבל את העונש שלו, יש כאלה 1,000 שנה, 2,000 שנה, 3,000 שנה, יש כאלה נצח, אבל בסופו של דבר, אחרי שמנקים אותו ושורפים אותו מעבירות, כגון ששורפים ברזל. ברזל זה דבר שאתה לא יכול להשתמש בו, אם היה עליו משהו תמי, אומר השולחן ערוך. אבל מה עושים? מה עושים ברזל? איך מתארים את הברזל? איך הופכים אותו מתמה לטהור למותר, מאסור למותר, איך? לוקחים אותו ושמים אותו בתוך אש, שורפים אותו חזק עד שהוא מלבין. ברגע שהוא נהיה לבן, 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 סימן שהוא הוציא ממנו את כל הפסולת, ואז שמים אותו בתוך המים, כמו מקווה, נער דינור. כל דבר שיש כאן למטה יש גם למעלה. למעלה יש נער דינור, שאין אדם נכנס לגן עדן עד שלא עובר דרכו. נער דינור זה המקווה של מעלה.
אז ככה גם אותו דבר, לוקחים את האדם, שורפים אותו בגיהנום, מנקים אותו. כל העניין של גיהנום זה לנקות אותו מהעבירות שלו, ואז מעבירים אותו לגן עדן. ככה גם כאן, צריך לדעת. כל העבירות כולם בסופו של דבר, אבל בן אדם לחברו, הבעל אשת איש, התקשרה אליי עכשיו אישה, בוכה, בוכה, דמעות. השם ירחם. אני אומר לה, תגידי לי, אני שואל אותך שאלה, עשית ככה וככה? אז היא אומרת לי, עשיתי הרבה, אבל את זה לא עשיתי. השם ירחם. התקשר אליי שבוע שעבר בחור, בן 34-35, צעיר, בן גילנו פלוס מינוס. אומר לי, הלכו לי החיים פה, דרב. אשתי הייתה באיזו הופעה, בהופעה הכירה מישהו, מהמישהו שהיא הכירה, ותו ותו ותי, והלכה לי המשפחה, יש לי ארבעה ילדים. ארבעה ילדים. מי יגדל אותם? הם צריכים לגדול כל החיים שאימא שלהם בגדה. אני כל החיים הולך בבושה, אשתי הלכה עם גבר אחר. הבעל אשת איש, אין לו חלק לעולם הבא. יורד לגיהנום ואינו עולה משם. זה בן אדם לחברו. מי שלא עשה תשובה על אשת איש, תקשיבו טוב. כתוב הבא, יש מדרש מפחיד. אומר, מי שבא על אשת איש, כמו שקבר את ילדיה בחייה, כך יקבור את ילדיו בחייו. אתה גרמת שהילדים יתביישו? מה זה בושה? למה כולנו מפחדים מהכל, אבל מהבושה הכי מפחדים? אנשים מפחדים מהכל. אומר לך, תקשיב, אני מוכן להכל, רק אל תבייש אותי. אומרת הגמרא שם, הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. החורבן התחיל מזה שראינו שאדם מתבייש ואף אחד לא קם. רבנים גדולים יושבים ורואים שאף אחד לא קם, בן אדם מתבייש, ביישו אותו. ביישו אותו. ואף אחד לא קם. הבן אדם שביישו אותו, סיפרתי את זה כבר באריכות, נגיד את זה ככה בקצרה, הבן אדם שביישו אותו, יש שומרים שם במקום, היו נצחק אומר, אמר שאומר, יש מחלוקת עם הקמצא ובר קמצא יואב ובן, או היו שתי שכנים, אבל לצורך ככה העניין, הקמצא ובר קמצא היה אדם עשיר מאוד, ששלח מישהו עם מכתב הזמנה להזמין את אחד מהם, טעה אותו שליח והזמין את ההוא השני. אחד מהם היה חברו, אחד מהם היה שונו, היה שונא אותו. בלי כוונה השליח מה עשה? הביא את המעטפה, הביא לזה ששונא אותו. זה ששונא אותו הגיע לארוחה, סעודת מלאכים, כל העשירים, כל הרבנים יושבים. אמר לו, מה אתה עושה כאן? קום לך. אמר לו, אל תביישני. מה שאכלתי, אשלם. אמר לו, קום לך. אמר לו, טוב, אל תביישני, רק אל תבייש אותי, הכל תעשה לי. תרביץ לי, תקע אותי בסתרים, תתעלל בי, תקלל אותי, אל תבייש אותי. אמר לו, קום לך. אמר לו, טוב, כל מה שסעדתי והשולחן שלי סעד, אני משלם. אל תבייש אותי. אמר לו, קום לך. אמר לו, טוב, אל תבייש אותי. מה שסעדתי ומה שכולם פה סעדו, אני משלם. אמר לו, קום, צא, תמה, צא. אמר לו, טוב, תקשיב, אני מתחנן עליך. מה שסעדתי, כולם סעדו, שתו, אכלו, תזמורות, זמרים, אני משלם. הקים אותו, זרק אותו לרצפה והשפיל אותו. בייש אותו. כמה אדם מוכן לעשות הכל, רק אל תבייש אותי. אל תבייש אותי. הבושה זה הדבר הכי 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 קשה לאדם. אומרת הגמרא, אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי שמעון בר יוחאי, ביום הדין יש דין גדול ונורא. ביום שיבוא משיח, יש אנשים חילונים, מתי יבוא כבר משיח? מה, כבר אי אפשר ככה. די, שיבוא כבר מלחמה, נמאסתי, אני כבר... המלחמה גם ככה קרובה. וכל מלחמה בעם ישראל ידועה שהיא מלחמה גרועה מקודמיה. והמלחמה הבאה, וזאת שתבוא אולי אחריה, אם לא זאת האחרונה, אולי תבוא אחריה עוד אחת, היא תהיה מלחמה קשה מאוד. מי שיקרא בנביא חזקאל, יקרא קצת נביאים, יקרא כתובים, יקרא מה כתוב בזוהר הקדוש, שמנווה את כל מה שקורה היום, עם כל העלמא דשיקרא שיש היום, עם כל הבושה והתינוף והניוף שיש היום. רואה שזה הסוף. זה הסוף. עם חילוני, גמור, עם כסף בכיס, בלי בעיות, בדיכאון יושב לך, מתי כבר יבוא משיח? זה באמת הסוף. ישבתי עם אדם גרוזיני, אהוב ליבי. הנה, מורדכי היה איתי. היינו באוקראינה, החבר הכי טוב שלי בחוץ לארץ, ואני לא מבייש להגיד, זה רבי אליהו. איש אהוב, אני לא יודע, תקשיבו, אני לא יודע, זה יצור, רבי מורדכי, יצור מיוחד, משהו מיוחד. אין, תקשיבו, זה הכל בכל, מכל באדם הזה. זה, אני אומר לך, זה מהעדה, אני לא יודע, זה העדה הזאת הוציאה נשמה מיוחדת בדור הזה. הבן אדם הזה יורד 20 קומות 3 פעמים בשבת, 20, יורד מהפנטאוס שלו, הולך 1.5 קילומטר, הולך הלוך חזור 3 פעמים בשבת כדי לקרוא על אבא שלו בשנה קדיש.
יש אנשים בבית כנסת לידם, והוא לא קורא לאבא שלו קדיש, והוא כבר שר שאבא שלו גם נפטר, לא מעניין, שלוש קומות יורד בשבת, יורד, עולה, יורד, עולה, הולך. הוא אומר לי כל השבת, מגיע הביתה סעודה, שוב צריך לרדת, תראה, מיכל, שוב, שלוש פעמים בשבת. והבן אדם הזה אומר לי, שמע, אני אגיד לך את האמת, כבוד הרב, we want משיח now. די, מספיק, חלס. That's it. חוות it. מספיק, אני רוצה משיח. הוא אומר לי, שמע, כל מי שאני לא מדבר איתו, הוא סובל. מי שיש לו סובל, מי שאין לו סובל, כולם סובלים. ואנשים מה מפחדים? אנשים מה מפחדים? מהבושה. ולא יורדים שהקדוש ברוך הוא עתיד לפרוע מהאדם את מה שהיה בסתר בגלוי. יש מדרש מפחיד. שלוש ימי דין יש בעולם. ראש השנה כל שנה. יום הדין הגדול והנורא שזה אדם שעולה למעלה. בעלליה בן הקשיא אומר, המשנה אומרת, הסתכל בשלושה דברים, אין את הבית דעה ורע, אדם מעין ביתה, לאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד, לתדין, וחשבון לפני מלך, מלכי מלכים, קדוש ברוך הוא. אז זה הדין השני, ויש עוד דין. יש עוד דין, אומר המדרש, שיבוא משיח צדקנו, ו-40 שנה עוד עולם כמנהגו ינהג, ואחר כך יהיה ברור, ויעמידו כל אחד ואחד, ומה שעשה בסתר, וחשב בסתר, יעמידו אותו, והוא יתוודע על זה בגלוי. למה אומר הקדוש ברוך הוא, יבייש אותו כמו שאתה ביישת אותי. אתה גרמת לי לצער, אני אגרום לך לצער. מידה כנגד מידה. ושתי הרשאית, לא נתנה לבנות ישראל ביום השביל להתלבש בבגדי שבת. אמר הקדוש ברוך הוא, כשם שנגד בבגדים, עוס והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון, ונהפוכו, לא נתתם להתלבש. בלבושה ועוז והדר, את תפקי ביום האחרון. מה עשה חשברוש? בשבת גמר לה את הצורה. כל המגילה מידה כנגד מידה. אמן הרשע, אתה רוצה לתלות את הילדים שלי? אני אתלה אותך על העץ שהכנת, על העמוד שהכנת, ואת הילדים שלך. אתה ציירת, יצערו אותך. אתה מאכלת, ימחלו לך. אתה נתת, יתנו לך. אמרנו את זה בשיעור שנחתנו מאוקראינה בנצרת עילית. כתוב ונתנו. מה זה ונתנו? באותיות וו, נון, תף, נון וו. אם אתה הופך אותם, נשאר ונתנו. מה שנתת, יתנו לך. ויבה לאביו. מדובר שם על הסב שבא ליצחק. מה זה ויבה לאביו? ויבה לאביו. תהפוך ויבה לאביו, נשאר לך ויבה לאביו. מה שנתת לאבא, מה שעשית למען אבא, זה מה שהוא יעשה למענך. כמה צריך להיזהר בזה, רבותיי? אנשים לא מפחדים מהאבון אשת איש. אנשים לא מפחדים. רבותיי, אני אומר לכם, אנשים מתקשרים אליי בוכים. בוכים, אומר לי, אני איבדתי את הכל. איבדתי את החיים שלי, זהו, הלך לי. הלכה לי האישה, הלכו לי הילדים. כל החיים יגדלו ילדים בבושה שאמא זנתה. כל החיים יגדלו הילדים אלה שאמא הייתה פרוצה, אמא הלכה עם גבר אחר. הבעל שבור לב. עכשיו בקריית אונו, התקשר לנו בחור יריב לוי שהיה בשיעור שלנו בגבעתיים. הוא בא סיפר בגלוי שהיה לו חבר כמו אח, ממש נשמה טהורה, מחולון. הוא מספר לי שהוא לפני כמה שנים, מישהי שברה לו את הלב, הוא נכנס לדיכאון, כדורים, הגיע למצב של 40 קילו, נפתח שבוע שעבר משברון לב. אומרת הגמרא, אם ראית דור של שבורי לב, זה דור שבא משיח. אם ראית דור כזה פרוץ מזוהם, זה דור של משיח. אם ראית הרבה זימה, בדור הזה יהיה הרבה חורבן. ואם ראית הרבה צער ויסורים, בדור הזה יהיה משיח. אתה רואה מוצא שבת, אמרנו בשיעור האחרון, אתה רואה מוצא שבת, אתה רואה אנשים מוצא שבת, לא יכולים להירדם. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש בליקוטי מוהר"ן, אדם שלא יכול להירדם במוצא שבת, שידע הוא נפש יהודית, הוא יהודי אמיתי, למה? כי יהודי אמיתי מחכה לביאת משיח. ומי מבשר על ביאת משיח? אליהו נביא מוצא שבת. אז הוא לא יכול להירדם. רבותיי, לדעת, התורה שלנו זה מידה כנגד מידה, התורה שלנו זה כל מה שתעשה יעשו לך, כל מה שאתה תיתן ייתנו לך. לדעת, מי שפוגע יפגעו בו. יש אדם אחד, סוג של אדם אחד, שגם בו, זה לא מטרה לפגוע, המטרה להזהיר ממנו אנשים. זה המחטיא את הרבים. כתוב גדול המחטיאו
מן האורגו. למה גדול המחטיאו מן האורגו? שאני הורג בן אדם, רבי רותם, הרגנו אותו כמה פעמים, פעם אחת, נכון? לא הורגים פעמיים. כמה פעמים הורגים? עכשיו אדם רצח מישהו. כמה פעמים הוא יכול לרצוח אותו? פעם אחת. זאת אומרת שההריגה היא פעם אחת. ולהחטיא אותו, זה להחטיא אותו לנצח. זאת אומרת שאם הרגתי, עכשיו לדוגמה אני אתן, כן? אבא ואמא רבים ליד הילדים. עדיף לאבא הזה לקחת את האמא, לדפוק לה כדור בראש, לגמור את הסיפור. הילד ראה רצח, נגמר. חראת אותו, אני מסכים. אבל זהו, נגמר, הוא יותר לא שמע ויכוחים. אבא בכלא, אמא בקבר, אני ממשיך את החיים, אני אטום. אבל לגדול תחת תופת של אבא מרביץ לאמא, אבא משפיל את אמא, אבא מבזה את אמא, אבא כל היום בסרטים של זימה, והילדים רואים שאבא כל היום רואה זימה, זה לא להרוג את הילדים. זה לרצוח אותם שנייה שנייה. זה להשאיר אותם חיים מתים. להגיד לבן אדם, בואי תהיה שזה אישה, בואו נעשה שמה נעשה. התקשרה לאישה מסכנה לפני אשקלון. זה השיחה הכי קשה שהייתה לי, רבי יעקב, באמת. זה השיחה, יעקב יגיד לכם. יעקב איתי שנה, אומר לי, הרב, אני איתך שנה, שמעתי שיחות עזויות, אני עונה שעה, שעתיים לפני השיעור, שעה, שעתיים אחרי השיעור, השם ממך לי, אני לא יכול יותר. גם מה שאני שומע, 10 דקות כבר מספיק לי, לא עומד בזה, גם אי אפשר כבר. כבר אתה נשבר, אתה כבר, אתה, אני לא צריך להכין שיעור, אתה מכין שיעור מהשיחה שהייתה לך. אומרת לי, כבוד הרב, מה אני עושה? מה אני עושה? הוא משפיל אותי, הוא מכה אותי. הוא גם לא עושה איתי כלום. הוא אומר לי, מה את רוצה שאני אגע בך? זה בתנאי אחד, שאני אביא את החברה שלך אלינו, או את החבר שלי. לא תגיד לי, זה לא מתונף. היא אומרת לי, כבוד הרב, מה לא עברתי בחיים? הכל עברתי, אבל מה עד לכאן? לא יכולה יותר, לא יכולה. לא יכולה, בוכה. אני אומר, די, איך אמרתי לה? תפסיקי, לא יכול לשמוע יותר. מכילה, לא עומד בזה, באמת לא יכול לשמוע. אומרת לי, הוא אומר לי, את רוצה שאני אהיה איתך? או שתביא את החברה שלך פלונית, או אני מביא את החבר שלי. רק ככה אני אהיה, אם לא, לא. אומרת לי, הרב, יש לי 5 ילדים. לאן אני אלך? הוא אומר לי, אם את הולכת, את משאירה את כולם, אני אכניס אותך לבית משוגעים. אני, יש לי הקלטות עלייך. אני אדחוף אותך בבית חולי נפש. היא לא יודעת, היא כפויה, אני אומרת, אני אגיע למצב שבסוף אני אעשה הכל, רק שיעזבו אותי בשקט. מתעללים באנשים. אומר הקדוש ברוך הוא, בדור הזה שאתה רואה התעללות באנשים מילולית, פיזית, נפשית, תדע לך, זה דור ש... הבירור האחרון. הבירור האחרון. אישה מתקשרת אליי. אומרת לי, אין לי ברירה, אני מפילה. אמרתי לה, תקשיבי, אם תפילי, זה הסוף שלך. אמרתי, תקשיבי טוב. אמרתי, אני כבר הפלתי פעם אחת. אמרתי לה, אני מבטיח לך, התורה שלנו לא טועה. אם הפלת פעם אחת, אחרי שהפלת גם נפלת. טוב מותך מחייך, זה התורה כתבה. אומרת לי, תאמרת, עכשיו באוטו. מרדכי, מה היא אמרה עכשיו? שמתי על רמקול שנתחזק כולנו. אתם לא יודעים מי זאת. מה היא אמרה? שבא לה לחיות? בת 25. לא בא לה לחיות. אמרתי, יודעת מה זה להפיל ילד? אתה יודעת מה זה? הפלה בגימטריה? הפלה בגימטריה זה A, P, L, A. יודעת כמה זה? זה 120. 120 זה שנות חיים. להפיל ילד בבטן זה להפיל ילד שיחכה לך 120 שנה, הוא יכניס אותך לגיהנם. הוא יגיד לך, שתעלי למעלה, יגיד לך, אמא, זה אני, את לא מזהה? תגיד לו, לא, אמא, אותי את רצחת בבטן. אני באתי על תיקוני ואת גמרת אותי, אמא. הקדוש ברוך הוא לא צריך לעבודה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. הבן שלה יחכה לה 120 גימטרי הפלה, הוא יכניס אותה לגיהנם, ואין לה תיקון אם לא עשתה תשובה שלמה. מה זה להפיל ילדים? מה זה להפיל ילדים? באו לבבא סאלי, אמרה לו, אני מצב, אני צריכה להפיל. אמר לה, אין בעיה, יש לך עוד ילדים? היא אמרה, כן, אבל... ואותם גם תפילי? אז היא אמרה, לא. אז איך תפילי אותו? היא אומרת, זאת בבטן, קטן. אז הוא אמר לעוזר שלו, תביא סכין של הבשר. תביא, אומר, תביא את הילדים שלך, אני אשחוט אותם ואחר כך אני גם תפילי. היא אומרת, לא. אומר, אין הבדל. נהפוך הוא, ילדים שהולכים על הרגליים, זה ילדים שעוד יכולים לחטוא, לטעות, לעשות שטויות.
ילד בבטן מלאך מלמדו תורה עם נר דלוק מעל ראשו. את לא מתביישת? לרצוח ילד בבטן? אומר הזוהר דבר מפחיד, אומר הזוהר החדש דבר עצום ומפחיד. הנוגעת בבטנה, השמה ידה על בטנה, הקדוש ברוך הוא שם את ידו על בניה. מי שנוגעת בבטן שלה, אומר הקדוש ברוך הוא, לקחת לי ילד, זה שלי. אני אקח ילד שהוא שלך. מידה כנגד מידה. אומרת הגמרא, כל המידות בעולם בטלו, מלבד מידה אחת. מידה כנגד מידה. רבותיי, כמה צריך להתחזק בלא לעשות טעויות, לא לעשות שטויות עם הגוף. אנשים משקיעים בחומר, בגוף הזה כל היום, גוף, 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 הנאות של הגוף, ועל רבע שעה ביום, או ביומיים, או פעמיים ביום, של הנאה סרוחה, הם משלמים כל החיים שלהם. מי שחוטא באורו, משלם ברועו. אור זה אותיות רוע. אם עשית רע עם האור שלך, יהיה לך רע באור שלך. תהפוך את המילה אור זה רוע. אתה מביא רוע על עצמך בזה שאתה פוגם באור. כמה צריך להיזהר מזה? לדעת כל מה שאני עושה היום, היום הדור שלנו, הפרוץ המזוהם הזה, כמה נערים מנצלים ילדות. היא תמימה, היא לא יודעת ממינה משמאלה. היא מחפשת טיפה צומי, והוא מנצל אותה, משחק בה, עושה מה שעושה, זורק אותה. אתם יודעים מה זה דיני נפשות? פעם מישהו למד קצת דיני נפשות? לדעת מה זה דינים של נפש, שלא משחקים עם נפש של אדם? הגמרא אומרת, מה זה צער בעלי חיים? שעל החיות צריך לרחם. הבן איש חי אומר, אם אתה הולך לאכול ויש מולך חיה, יש מולך איזה חתולה. אתה צריך, אקווריום, אומר הבן איש חי. להכיל את הדגים לפני שאתה אוכל, לא לצייר אותם. איך אתה יכול לצייר בן אדם מדבר, הולך? איך אתה יכול לצייר? שאלתי שאלה, אחד הקרובים שלי אמר לי, איך מתרחקים מכל התאוות של העולם הזה ומהניאוף, שזה מה שמושך את הדור הזה. הדור הזה אחר התאוות של הניאוף, זימה, כסף, כבוד, כבוד צרוח. אמרתי לו, על בשרי אני יכול להגיד לך דבר אחד, שאדם מתעסק בקדושה, הוא מוריד בתומה. שאדם מתחיל להתעסק בתומה, יורדת לו הקדושה. איך מתעסקים בקדושה? במקום עכשיו, אישה, היום כל חוזרת בתשובה, רוצה להיות פתאום רבנית, מפרישה התחלה, לעשות פתאום, לא, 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 לא. את רוצה לחזור בתשובה שלמה באמת? רוצה לא ליפול לטומאה? אם אין לך עוד ילדים, יש לך ילדים, ההפך, תלמדי גם אותם. קחי אותם פעם בשבוע בית חולים. בוא נחבקר ילדים. תחפשי אותם בתור ליצנים, לא רק בפורים. סמכי אותם. תני להם איזשהו, סמכי ילדים מסכנים, תעשי חסד. חסד של אמת. ביום השני, השלישי, קחי אותם לאיזה בית תמחוי. לכי, תגישי למסכנים אוכל. שאתה מתעסק בחסד, שאתה מתעסק בקדושה, שאתה מתעסק בעזר, אז יורד לך כל התאווה. שאתה מתעסק, אתה שומע את הצרות של אנשים, שאתה סובל את סבלם של בני אדם, אתה כבר אין לך את הכוח, אין לך את הכוח לחשקים שלך. שאתה עושה למען אחרים, אתה לא תצטרך לעשות למען, אתה לא צריך למען עצמך. שאדם ממלא מישהו, הוא מתמלא בעצמו. אומר רבי נחמן בכותל מרן, זה אור חוזר. שאדם עכשיו עזר למישהו, והמישהו הזה חייך לו, אלבין לו שיניים, אלבין לו את שיניו, הוא ראה אותו, אומרת הגמרא, טוב מלבין שיניו ממשקיע או חלב. אתה ראית בן אדם עכשיו נתן לך, בשפה שלנו איזה חיוך הוא דפק לי, אתה יודע מה עשית לו? החיוך הזה שנתן לך, זה מחזיך החיוך לפנים. אתה אומר, אני שמחתי יהודי, גרמתי ליהודי לחייך, גרמתי ליהודי לשמוח, גרמתי ליהודי להיות מבסוט. זה ממלא אותך. אישה שאומרת לך, אתה הצלת אותי מ-1, 2, 3, 4, רבנו. אז אתה אומר, השתבח שמו, אני הצלת מזה, איך אני אעשה את זה בעצמי? בדבר שאתה חלש בו ורוצה להתחזק, תחזק אחרים. הקדוש ברוך הוא יסתכל לך משמיים ויגיד לך, איך כתוב? מחזיר בתשובה... מחזיר בתשובה, שיחזיר הרבה בתשובה. קשה לדון אותו לגיהנום. אנחנו יודעים את זה לרלישה בן אבויה. מה היה הסוף שלו עם רבי מאיר ורבי יוחנן שם? זה הכניסו לגיהנום, וזה הכניסו לגן עדן. עד שראה שיש פסק, למה? אומר הקדוש ברוך הוא, מחזיר בתשובה, יחזיר כל כך הרבה בתשובה, או עזר לכל כך הרבה אנשים,
הוא שעזר, והוא שהחזיר, והוא שהשיב, והוא שתיקן. אלו יהיו גן עדן, וזה שעשה את הכל יהיה בגיהנום. אתה תעזור לאחרים, ואני אעזור לך מידה כנגד מידה. רבותיי, שאלו פעם את החזון איש. היה לו תלמיד ששבועיים מתביית עליו מהמרפסת. אמר לו, אני יש לי שאלה אחת אליך. אני כבר שבועיים עוקב אחריך שאתה שש שעות כל בוקר לוקח ספל של מים ושופך למטה לתוך החול. וילדים מגיעים כמה דקות אחרי ומשחקים עם החולות. תגיד לי, אתה רציני? אמר להם, ידוע שלשחק עם חולות רטובים יותר כיף מחול יבש. ילדים אוהבים בוץ, לא אוהבים חול יבש. אתם יודעים כמה כיף זה לשמח ילדים שישחקו עם חול רטוב? כמה אבותינו דאגו לשמח יהודי. בעל האגרות משה רבי משה פיינשטיין, רבותיי, גדול הדור לפני דור אחד, שהוא נפטר, הביאו את גופתו ארצה, העלו אותו לארץ. שאלו את הגופה שלו לארץ, הייתה אישה אחת שאמרה, לא, אל תלך, לא, אל תקחו אותו, לא, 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 לא. אמרו לה, גברת, סליחה, אנחנו בדרך למטוס, אנחנו כבר, לא, לא, עוד רגע, עוד שנייה, עוד שתי דקות. אמר לה, גברת, אני יד ימינו, הרב שטיין היה יד ימינו. תמחלי לי, אבל מי את? כאילו, אני מכיר את הדודים, דודות, משפחה. אני, לשמחתי, אני מכיר ככה את כולם. מי את, גברת? אומרת לו, מי אני? הרב הזה היה כל העולם שלי. 42 שנה הוא בחיים שלי, כל שבוע אני איתו בשיחות נפש. אמר לה, שיחות נפש? היא אומרת, כן, אני כל שבוע הייתי מצלצלת, הייתי אומרת לו, הרב משה, שלום, זאת פלונית. והוא היה עונה לי, אומר, כן, שתי שאלות יש לי אליך. אמר, כן, תשאלי. 42 שנה, אומר לה, כן, תשאלי, והיא שואלת אותו 42 שנה, אותם שאלות. היא אומרת לו, הרב משה, אני מאחרת לשבת, כניסת שבת, מתי? אמר לה, רגע, הסתכל בלוח. הסתכל, אמר לה, עוד 12 דקות הדלקת נרות. הרב משה, שאלה שנייה. אמר לה, כן, תשאלי. ומתי שבת יוצאת? אמר לה, ב-8:17 דקות. הרב משה, אני ממש מודה לך. היה אומר לה, מה שלומך? איך את מרגישה? את בסדר? הבדיקות יצאו בסדר? הילדים בסדר? ביקרו אותך? היא אומרת, שתי דקות, כל ערב שבת. 42 שנה, אתה חומר, לקחת לי את זה. אומר הרב שטיין, שמי, ידעתי עליו הכל, את זה לא ידעתי. רבותיי, הרב שטיין שאל את עצמו שאלה. הרב משה פיינשטיין, זה גדול הדור, זה לא משחק עכשיו טטריס ודומינו. זה הכל, כל דקה חשובה לו. מה, לא יכל לקנות לה לוח שנה, להגיד, לקחי גברת לוח שנה? לא יכל, רבי מרדכי. רבי אמיר, העוף שלי, אי אפשר לקנות לגברת לוח שנה ב-40 שקל, יש כאלה מחלקים היום חינם, תמורת איזו הוראת קבע או משהו, וגם בלי מחלקים חינם היום, אם אתה שותף, מחלקים לך חינם. מה, לא יכלת לה איזה לוח שנה, לפתור את זה? הוא ידע שלפעמים שתי דקות שאתה נותן ליהודי אוזן קשבת, אתה הצלת אותו. נתת לו אוזן קשבת, הקשבת לצער שלו. היית שותף בסבל שלו, אומרת הגמרא, כל המשתתף בצער חברו לא יראה בצער שלו. כל המלווה לחברו, הקדוש ברוך הוא אומר כאילו ילווה לי, שאת הריבית שלו לקח ממנו אני משלם. כמה הקדוש ברוך הוא אוהב חסד, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את הביישנות. ביישנות זו מידה של העם היהודי, שאתה רואה רב שלוקח לך אלפים על כניסה לחדרו, שאתה רואה רב שגובה לך 12 תשלומים מנופחים בשביל שתי דקות שיחה במשרד שלו, שתדע לך, זה לא מעם ישראל, כי עם ישראל זה לא סחטן, עם ישראל זה לא שר, עם ישראל זה רחמן, זה ביישן, עם ישראל זה כולו בושה, רחמים וגמילות חסדים. הוא יודע שיש צרה, הוא ישר מרים טלפון, הוא יודע שיש איזה בעיה, הוא יודע, אני ישר, אני חלק, בעיה זה בורא עולם, יפתור הכל, אני רוצה להיות חלק מלפתור את הבעיה. הרי
למה עם ישראל זכה מהבורא עולם לא יכול לפתור הכל? לא יכול להיות לנו כנפיים? ראית פעם סוס שקר לו בחורף? או בקיץ אומר, תדליק לי מזגן, לא. ראית פעם חתולה בשיא הקור עושה, שמה ניכר לי? או בחורף, שמה מזיע, תביא לי איזה, תביא לי נייר טואלט של לילי. הם עפים כל היום, חוממים, היא לא מזיעה, יונה. ראית ינשוף מזיע, אומר, שמה, בוא הנה, יש לך נייר טואלט? אומר הקדוש ברוך הוא, אני פשוט מזכה אתכם, שתהיו שותפים למצווה, שיהיה לכם שכר, שתהיו עמלים, שתזיעו. כי כל זיעה, כל זיעה שיוצאת ממכם, זה תיקון למשהו שעשיתם. כל טיפה קטנה שאתם מזיעים למצווה, זה כנגד איזושהי עבירה שעשיתם. אני רוצה שיהיה לכם שכר בהליכה לבית כנסת, בהליכה למצווה. ככל שיותר דפונקציה הרע אגרה, ככל שאתה מצטער יותר, השכר שלך גדול יותר. לדעת רבותה, אנחנו בדור פצוע שאין כדוגמתו. אנחנו בדור שאני אומר לכם, אין, מה זה, איזה כיף זה לעשות טוב ליהודי. איזה כיף זה לבוא ולדרוש ולתת שיעור. אמרנו, כל המגילת אסתר, זה בן אדם לחברו. משלוח מנות זה בן אדם לחברו. לתת לאדם שתי מנות, או ללכת לשתיים או שלוש, ארבע אנשים אפילו, שאתה יודע שכועסים עליך, או שאתה כועס עליהם, כך צדיק. באהבה, כך. כך אתה אח שלי, אתה אחותי, קחי, אולי טעיתי, לא שמתי לב. קחי, זה משלוח מנות. להביא שלום בין אדם לחברו. מתנות לאביונים לתת לאדם שאין לו, לא רק שאתה תוכל, גם תדאג שאחר יוכל. כמה, כמה, כמה. נתנו כבר שתיים, שלוש שיעורים השנה הזאת על פורים. אחד נתנו בגבעתיים על הסתר פנים, כמה צריך להסתיר את המצוות. השיעור השני שנתנו באשקלון, שכל העניין של פורים זה אמונה וביטחון, אמונה וביטחון, להיות קנוע להשם, להתבטל מול השם, לעשות רצון השם, לדעת שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, כל רחמנה, כל דוד רחמנה לטב אביד, אומרת הגמרא, לדעת הכל לטובה. וגם היום פה לדעת, השיעור הזה מבחינתי, זה בן אדם לחברו, לעשות טוב לאחרים, להיות אוזן קשבת, לתת יחס לכולם, להגדיל את כולם. ילדה שמחפשת חום ואהבה בחוץ, זה כי אבא שלה מתונף, נותן חום ואהבה לאחת המזכירות שלו בעבודה ולילדה בחוץ. מה, אתה לא מתבייש? יש לך ילדה הבית זקוקה לחום ואהבה, לא תיתן לה להתחפש את זה אצל מוחמד. והם יודעים טוב מאוד לתת יחס עד שמקבלים מכות רצח מהם. לא תיתן לילדים שלך חום ואהבה, יחפשו את זה בחוץ. הילדה שלך עשתה טעות, גבה אותה. הילדה שלך נכשלה בחיים, התגרשה בחיים. לא יודע מה קרה, תגבה אותה. אין כמוך את הגאווה, את החיים. לא תגבה אותה, היא תהיה גרושה 100 פעם. אתה תמצא אותה גרושה, עושה שטויות, גבה אותה. הבן שלך עשה טעות, גבה אותו. דבר איתו, תחזק אותו. אל תהרוג אותו, אל תפרק אותו. חכמים היום, בשבת הוא, מה אתה מוקצה? זה יהיה לך שבבניק, זה ינשור לך. אתה רוצה לשמור שבת? יש לך 6 ימים לדבר איתו על שבת. שבת תעזוב אותו. פויה בלי כיפה? ילד בן 3 הזה פויה. אתה פויה מטומטם, זה יראה כיפה, יסנה אותה. זה יראה כיפה, יראה אותה מוקצה. ראית אותו משחק איזה פאזל לגו, אתה יודע, לא מתאים. למדנו ילדים כהלכה, ילדים בהלכה. אתה צודק, לא מתאים. אבל אל תהפוך את השבת שלו ליום שחור. הוא יגיע שבת, יגיד, שמה, זה אסור, זה אסור, זה אסור, זה אסור. רק שלא יבוא שבת. אל תה, שבת, אל תבואי. תן לו, תן לו, תן לו, ילד, בדור הזה, רבותיי. בדור הזה הם חשופים לכל הפריצות ולכל ה... גם אחי תסגור אותם, לא יודע מה, תשמע. אתה עדיין חי את העולם הזה. אתה עולה על מטוס, אפילו מטוס ישראלי, אין מה לעשות. יש לך שם סרטים, השם ירחם. תמצא לו פעילות הפוכה, משהו לעשות הפוך. תתן לו משהו, תאתגר אותו במשהו. תן לו, תמצא את הדבר הטוב בהרבה רע. אין מה לעשות. אין, רבותיי, צריך בדור הזה היה להתחכם עם נבל, צריך בדור הזה בתחבולות תעשה לך. למצוא אותה, אין מה, רבותיי, תשמעו, אני אומר לכם, אני נמצא עם הדור הזה יום-יום, כל יום, פעמיים ביום. אני שומע דברים, שומע סרטים, שומע סריטות. השם ירחם. אומר לכם, השם ירחם, כבר אין... אתה לפעמים מרגיש שאין עם מי לדבר, שמונה, אתה יודע מתי אנשים מבינים? רק שהם בקרקעית.
שהם קיבלו לא בוקס, נוקאוט. שכבר זה בלי שיניים, בלי ידיים, בלי רגליים, זה כבר אין ברירה, זהו. למה בן אדם מבין רק שמה? למה? כמה צריך להתחזק בזה לדעת, רבותיי? לא לצייר אנשים. ואמרנו, אם כבר אתה עושה משהו ואתה רוצה לתקן משהו, לעשות משהו לטובה, ואתה רוצה להוכיח מישהו, אז באמת כמו שנתן דוגמה, גדול המחטיאו מן ההורגו, לדעת שאם אתה גורם למישהו לחטוא, אתה הרגת אותו. ולא הרגת אותו פעם אחת, הרגת אותו כל החיים. בגלל פעם אחת שלקחת אותו לאיזה עבירה, לקחת אותו לאיזה אישה, לאיזה מקום של ניוף, לאיזה דיסקוטק, הזמנת אותו לאירוע מעורב, אתה גרמת לו לחטוא בכל החטאים. מי שנכנס למקום של עירוב, כאילו שורף ספר תורה מול הקדוש ברוך הוא, רגע, רגע. יש שם סמים, אלכוהול, מאכלות לא כשרים, זמרים מטונפים. אתם יודעים כמה הזמרים האלה גרמו שבנות ישראל נשואות, הולכות עם רווקים צעירים? אתה יודע כמה אנשים שהורדו בפניי שההתחלה, ההתחלה של הניוף שלו ושלה התחילו במועדונים? התחילו בהופעות המעובבות האלה? איך אתה לא מתבייש, אשתך? התחתנת איתה לפני דקה, שמת לה, הרי את מקודשת לי. מקודשת לך, טום-טום. איך אתה אחרי 5 דקות רוקד סלואו מול 400 איש, ועוד מחמיר, נותן לה גם נשיקה. ולא, רק פה זה לא נגמר שכולם צריכים לראות אותך ואותה בפעולה. גם החברים שלך צריכים לראות אותה קופצת, ושקופצת לה, וכולם רוקדים איתה, וגם מחבקים אותה, ונשיקות, ואתה לפני שנייה אמרת לה, הרי את מקודשת לי. היא מקודשת לך, לא לכולם. אומר הזוהר הקדוש, מי שרס למקום של ערבוב, למקום של תינוף, שורף את כל התורה בפניי. שורף את כל התורה בפני הקדוש. אומר לו, כל התורה שלך זה כלום. שכל התורה שלנו זה סייג, זה גדרות, זה מחיצות. איך אתה לא מתבייש לשים את הבן שלך עם בנות, עם הטבת שלך, עם בנים בבית ספר מעורבב? איך אתה לא מתבייש? איך? יש בית ספר מזרוחניק ציוני דתי לאומי, שנקרא בר אילן, שילדים מגיעים לשם כיפות סרוגות, מורידים את הכיפה, ושולחים בוואטסאפ עם מסרונים של זימה ופורנוגרפיה. דתי? זה דתי? רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא יש שחור ולבן. האמצע יותר גרוע מהכל. באיזה צד אתה? אם אתה בצד שלי, טוב לי. אם אתה בצד האחר, יום אחד אתה תחזור. אבל אם אתה באמצע, זה הסוף של כולם. כי באמצע אתה בטוח שאני בסדר. מי שיקרא קצת בעל התניא, יבין שהאמצע זה הכי גרוע. כמה צריך להיות עם השם יתברך? כמה צריך לדעת ללכת עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, לא לעזוב אותו. לדעת לא לצייר, לא לצייר אף אדם. ואם אתה כבר עושה משהו ואתה רוצה להוכיח ואתה עושה, לדעת זה לא למטרה למוטט מישהו, חס ושלום. אני אומר לכם על בשרי, כמה דיברתי על מי שלא דיברתי, לעולם לא למטרה למוטט את אלה שמחטיאים את הרבים. לעולם לא. לעולם לא, גם אלה שדיברתי עליהם, כולל הרביז, הרשעים האלה. רק מטרה אחת, שיפסיקו לשקר את עם ישראל. שיפסיקו להחטיא את האחיות שלכם ושלי, שיפסיקו. זו המטרה. הלוואי כל הרבנים יהיו צדיקים. הלוואי לכולם יהיה חלק בגן עדן. הלוואי לכולם יהיה חלק לעולם הבא. הלוואי כל הזמרים ישירו להשם יתברך. יהיה נעים זמירות ויעשה לשם. הלוואי. אבל עם כיפה. עם כיפה. הוא שר לנשים מרומות, אומר לה, תנענעי. אתה לא מתבייש. אתה מחזיק כוסית ובקבוק של ערק ויין, ושר כוסית ראשונה, וכוסית שנייה, והראש בעננים, ומאחוריך התמונות של קזינו. אתה מלמד את הדור שלנו להיות שתיינים? התקשר אליי בחור עכשיו, שיחה לפני שנכנסתי. אמר לי, אני השתגעתי לגמרי, כבוד הרב, תעזור לי. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, נתנו לי לעשן משהו, אני כנראה ישנתי משהו מקולקל, הוא אומר לי, אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, שמה, אני לפני שיעור, אני רואה גם ככה, יש לי יותר מדי ישן בעיניים. כאשר אליי ביום 5 בשעה 8, נדבר, אני יודע, אולי מהרעשן תחזור בתשובה, אני... לא אומר, ישבתי בישיבה, אמרתי, איזה ישיבה? בישיבה של מטה? לא יודע, ישבתי בישיבה של חבר'ה, אלכוהול וזה, זה, קצת אישונים, קצת, לא יודע. שאפתי משהו, נראה לי שאני השתגעתי, אומר לי, למה שאפת?
איפה כתוב בשורה, בתורה, איפה כתוב בתורה שזה מצווה לשאוף? איפה כתוב בתורה שאתה צריך לראות עשן? איפה כתוב, איזה מצווה יש בו? יעשנו? אולי הערים יעשנו, אבל אתה צריך לעשן. אישה מחזיקה כוסית של אלכוהול? אישה הולכת למועדון? ואם יש לך בת? אם יש לך אישה כזאת? איך אתה לא מתבייש שאשתך הולכת למקומות כאלה? איך אתה לא מתבייש? מה אתה חושב יצא משם? מה חשבת יצא? תחזור שרה הביתה, רבקה, רחל, לאה? תחזור חמישה עם חצאי, תגיד, חזרתי בתשובה משם? מה אתה מצפה שהמקומות האלה יהיה? יאנסו אותה, יטרידו אותה, שימו לה כדור, ישגו אותה, ייגו בה, מה? ינצלו אותה, ישקו אותה, יעשנו אותה! מה ציפית? מתאמה יוצא תאמה, ומתאור תאור. רבותיי, בעזר השם, שנתחזק בעזרת השם, להיות אכפתים, זה דור שאיבדנו את המסירות נפש, אנחנו נחזיר אותה להיות אכפתים, שיהיה אכפת לנו מהשכנים שלנו, מהמקורבים שלנו, שנדע לעשות טוב אחד למען השני, לעשות טוב באמת, להציל מהרע, להציל מהרשע, להציל מידם של עשיו בדור הזה. נכון, עשיו היה בן של יצחק, נכון. אבא שלו היה קודש קודשים, אבל התורה עדיין מכנה אותו עשיו הרשע. נו, אז מה אם אבא שלו היה קדוש? זה לא אומר שמותר לו למכור ערק ב-3,000 שקל. וזה לא אומר שמותר למכור יין ב-5,000 שקל. וזה גם לא אומר שאם הוא בן של מישהו קדוש, זה לא אומר שמותר לו לקרוא לעצמו בעל הישועות. או עושה נפלאות. או לרשום מי שרוצה להיפגש, צריך לשלם סכומים כ... זה לא מותר לו. זה לא מותר לו. נו, אז מה אם הוא בן של צדיק? גם עשיו היה בן של צדיק, יותר מהצדיקים של הדור הזה. והוא נקרא בתורה, עשיו הרשע. רבותיי, להיזהר, להאמין רק בבעלי חסד, להאמין רק באנשים של חסד, להאמין רק במקומות של חסד אמיתי, להאמין רק במי ששולח אותך לקדוש ברוך הוא. יש פה אנשים שאני יכול לספור אותם על יד אחת, אבל אנשים שכל פעם מתקשרים, כבוד הרב, אני יודע, אתה מחזיק צלם, אתה מחזיק עוזר, אני יודע שאתה מחזיק עורך מקצועי, אני יודע שאתה מחזיק דיסקים, מחזיק זה, מחזיק זה, אני יודע שזה הוצאות, אני רוצה לעזור לך. אני רואה... אתה אומר לו בעבר, אתה רואה בן אדם של חסד. אתה לא מבקש ממנו, אתה לא דורש ממנו, אתה לא אונס אותו. אתה לא אומר מי שרוצה ברכה צריך שלם, מי שרוצה פגישה צריך שלם, מי שרוצה זה צריך שלם. אתה לא צריך שלם כלום, אתה לא חייב לי כלום. נהפוך, אני באהבה אעשה לך. אתה רוצה לזכות? בבקשה, זו זכות גדולה. אבל יש גישה, יש דרך. אתה יודע, אנשים הולכים למסעדה היום, הרב איתן, הם באים לך רעבים הביתה אחרי שילמו 2,000 שקל למסעדה. אבל הוא אומר לך, שמע, זה מסעדה, התפנקתי. הוא אומר לך, אני עדיין רעב, אני פותח את זה, אני מנגב חומוס עם פיטה, אני רעב. אבל התפנקתי, מה פנקת? הוא אומר לך, את האמת, ההגשה הייתה מיליון דולר. המלצרים מיליון, ממה הוא נהנה? מהשירות. לפעמים השיעור, לא הכי הכי, אבל היה גישה, היה חיבוק, היה ליטוף, היה אוזן קשבת, היה ניסיון לעזור, היה טוב, היה טוב. והגישה היא הכל. אתה רוצה לפנות לאשתך, אתה יודע שהיא טעתה, תיגש אליה יפה. הבת שלך ראית שהיא קצת, לא יודע, לא הייתה מאה היום. חיים שלי, את הגאווה שלי. כל התלות שלי זה בך, כל התקווה שלי זה את. אני חולם על היום שאת היא יד ימין שלי. איך שאת היום היית כפרה עלייך, אני, זה לא מה שאני חולם, אני בוכל, אני רואה אותך ככה, אומרת לך, אבא, סליחה, מחילה, לא שמתי לב, היא הולכת מחר, אומרת לך, אבא, אני בחיים לא מבקש כלום, אני יכולה לבקש לך חצאית יותר ארוכה מה שיש לי שאתה אוהב, אני רוצה יותר ארוכה, אתה הגדלת אותה, אתה ניפחת אותה, היום כולם רומסים, כולם דופקים בראש, כולם מורידים, כולם זלזלים, תלמד נפח, תלמד להגדיל, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם מזכה אותנו, שנזכה לניסים כמו שהיה בזמנים של אסתר המלכה ומרדכי הצדיק, שבעזרת השם נזכה להיות כמו מרדכי, שלא משתחווים לא לבשר ודם, לא לעבודה זרה, לא לאף מלך על הכדור הזה, רק למלך מלכי המלכים. רק לא עושים חשבון. לא מסתכלים הרב בשר ודם, אף רב בשר ודם לא יחליף את אבא ואמא שלי ואת הקדוש ברוך הוא. אף רב בחיים לא יעזור לי. הוא יכול לתת לי עצה, להתנות לי דרך. אבל מי שיכול לעזור לי, זה ההורים שלי וגם הם מוגבלים. אבל מי שיכול לעזור לי ולהם,
זה אבא שבשמיים, מלך מלכי המלכים. לסמוך רק עליו. לא לבייש אף אדם. לדעת שבין אדם לחברו, להתחזק בזה מאוד. ובזכות זה בעזרת השם, משיח יגיע ואנחנו נגאל עם שמחה, בלי בושה, באהבה. נעבוד את הקדוש ברוך הוא כל ימי חיינו, אמן ואמן. אני גאה ככה להציג, זו זכות גדולה בשבילי, להציג בפניכם אדם שאתם מכירים ואוהבים, בוודאי לי שכולם הגיעו בשבילו. אני בעזרת השם אומר לכם, אני איתכם ביחד, חכה לשמוע את הרב הצדיק, ידיד נפשי, אהוב ליבי, אני רוצה להגיד משהו בפניו, גם אם יכעס, אני רוצה להתוודות ולהגיד משהו שאתם לא תאמינו שיש בדור הזה. ומחילה שאני אומר את זה, ידוע אומר רבנו בחיה, מי שמקבל את שכרו בעולם הזה, מפסיד את שכרו לעולם הבא. אבל אני חייב את זה להגיד, ואני חייב להוציא את זה פה בפניו, לא משפחים אדם בפניו, אבל קצת שבפניו אני חייב. עדיף שלא. אני, תמחה לי, אבל... אני אגיד לכם בקטנה, הוא אמר עדיף שלא, אני אכבד מה שאמר רב, אבל בן אדם שמאוד עוזר לי ברכישת דיסקים כל חודש בניו יורק, אמר לי, אני אמרתי לו, תשמע, אתה רוצה להתחזק במוסר אמיתי, בלי ימין ושמאל, בפנים, הרב איתן בגדדי, והוא ברוך השם שומע את שתינו ונהנה מאוד. אז הוא העביר לי שתי מעטפות, התקשרתי, אמרתי, תקשיב, יש פה שתי מעטפות, לדיסקים לזה לזה, אמר לי הרב שאולוב, אם אתה מכבד אותי, את המעטפה שרשום על שמי, קח אותה לך, תקנה דיסקים בכל מה שתי מעטפות, אני לא רוצה. תגיד לי, מי בדור הזה אומר לך, שמע, קיבלתי מעטפה, אומר לך, אני לא רוצה, אם אתה מכבד אותי, המתנה שלי, הכבוד שלי באמת, זה שתיקח את זה ותקנה את זה בדיסקים שלך ותחלק אותה. בדור הזה, למצוא אנשים כאלה, מחילה שאמרתי את זה בפניו, אני פשוט לא יכול, כאילו, יש אנשים, איש, יש איש בדור הזה, וזכיתי לשבת לידו. חבוד הרב איתן. לפני שנתחיל, כל מילה קטנה פשוט, שהאדם אומר לחברו, כל מילה קטנה שאדם אומר לחברו, או בין אישה לחברתה, פשוט מוציא לגמרי מהריכוז, וזה בלתי אפשרי. חשוב שגם אף אחד לא יפריע לחברו בדברים, ולא להפריע ברעש, זה דבר שמאוד מאוד חשוב, שלא יהיה מה שאומר שלמה המלך, עוצב אוזניו משמוע תורה חס ושלום, גם תפילתו תועבה. אז לרגע, מי שרוצה לומר משהו, יכול לגשת, להוציא את חברו החוצה, ככה הדברים ודאי יבואו כמו שצריך, ולא יהיה שום הפרעה כזו או אחרת. אז קודם כל נאמר רק ברשות, כמובן, פשוט הרב רונן שאולוב, שברוך השם, השם מזכה אותו, ברוך השם, לקדש שם שמיים ברבים. אחד הדברים הגדולים ביותר שאדם יכול לזכות פה בעולם הזה, זה בעצם לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, לקדש את שמו של מי שאמר והיה העולם, ושאדם עושה את הנקודה הזאת ומקדש שמו של הקדוש ברוך הוא, כי אומר רבי שמעון בזוהר, מי שחס ושלום עושה נהפוך הוא, מחלל שם שמיים, אתה עם כיפה, ואתה מצטייר כדתי, ואתה יוצא אולי מבית הכנסת, ואתה אשר חותך בכביש ועוקף מישהו, ומקלל או מברך בסוגריים, כן, מישהו אחר, אז מה שווה התפילה שלך? אתה באת, אז אתה מחלל שם שמיים באותו רגע. אתה עם כיפה על הראש אחד, אתה מתנהג לקופאית בסופר. צועק עליה ובולע אותה, מה אין מתנה? קנה ב-1,000 שקל, כאילו קנת הסופר, אין מתנה? בושה וחרפה, וככה אתה עם כיפה, ככה אתה צריך להתנהג, מה יגידו? זה הדתיים? זה לחלל שם שמיים. או כל מיני רבנים מזויפים, שאין להם כל קשר לתואר רב, ואין להם כל קשר לעם ישראל בכלל, שמחללים שם שמיים, שאין מקום מספיק בגיהנום, מה שלא ברור בששת ימי בראשית, יבראו להם, צריך לברא, יברא השם בריאה חדשה בשבילהם, בשביל לדחוף אותם שם במקום הזה, שמחללים את שמו של הקדוש ברוך הוא, שמסנים ומורידים יהודים מהדת ומנצלים אותם, כמו שזכיר כאן הרב שאולוב. אז אלה מחללי שם שמיים. ואומרת הגמרא במסכת קידושין בדף מם, כל המחלל שם שמיים ממהרים להיפרע ממנו. מהר, מהר ייפרעו ממנו, אל תדאג. מהר מאוד יוציאו אותו, והשם אומר, אני אשסע אותו לעיני כולם. מי שיחלל את השם שלי, מי שיחלל אותי, אתה מייצג אותי, אתה איך אתה מתנהג? איך אתה מורה? מה אתה אומר? איך אתה מציע עצה? אומר ריבונו של עולם, אתה מחלל שם שמיים? אני חלה אותך, אומר ריבונו של עולם. אני חלל אותך מן העולם הזה. אתה תהיה מחולל כול כולך. וכך אומר רבי שמעון בזוהר, אומר את זה מפורש גם מהראשית חוכמה כתב את זה. מה זה לחלל שם שמיים? לעשות חלל בעולם ולומר פה ריבונו של עולם, חס ושלום לא נמצא.
ואומר רבי שמעון בזוהר כלל גדול, להתאתר פנוי מיני, אין לך מקום בעולם שפנוי מאורו, מאור האינסוף, מהקדוש ברוך הוא, אין לך מקום בעולם. ואם אתה אומר שפה הקדוש ברוך הוא לא נמצא, אין כופר יותר גדול ממך בעולם. ושזה אומר את הגמרא ביומד אף פי וב, אין לך אבון, אין לך כפרה על חילול שם שמיים. אם יכופר לכם האבון הזה עד תמותון, מתי? שאתה תיכנס לקבר ויקרבו וישים אותך מתחת לאדמה, ובעולם הבא מה שמחכה לך, כי אומר רבי שמעון בזוהר בפקודי, שם במדור השביעי בגיהנום, אחד מהם שנמצא שם, מי שמחלל שם שמיים שלא תצא משם לעולם. אז תיזהר שלא תחלל שם שמיים, תיזהר לא לחסום אף אחד עם הרכב שלך בטעות. שים לב איפה אתה חנית, ואתה עם כיפה לראש ואיך אתה מתנהג. זה מי שמחלל שם שמיים. מי שעושה חילול על שם, נפרעים ממנו על האלתר, במקום ייפרו ממנו. אבל ודאי וודאי, שאומרת הגמרא במפורשות, אומרת הגמרא את הנקודה הזאת, עם מסכת סוטה בדף י' א', אומרת שמה הגמרא, ומופיע גם מסכת יומא בדף עין ו', אומרת שמה הגמרא, טובה מידה טובה, ממידת פורענות פי 500. כי אם הקדוש ברוך הוא על מידה פורענות, מה אומרת התורה אומר? הקדוש הוא שלם, אומר ריבונו של עולם מפורשות, ברגע שהאדם פוקד עוון אבות על בנים, על שלישים ועל רביעים, מלמד לך שיש לך ארבע דורות שהאבא עשה עוון, והילדים המשיכו באופנים כאלה ואחרים, באותה גישה, באותה סיסטמה שנקרא כמו אבא, פוקד עוון אבות על בנים, על שלישים ועל רביעים, ארבע דורות אומרת הגמרא, אבל עושה חסד לאלפים, מיעוט רבים שתיים, אלפיים, פי אלפיים. זאת אומרת, פה יש לך פי ארבע, אם אתה עושה חסד ומידה טובה, שטובה ממידת פורענות, זה פי 500 ממידה שהיא לא, פי 500 טובה ממידת פורענות, זה מידה טובה שאדם עושה למען שמו יתברך. אז אם אתה עושה קידוש שם שמיים, אם אתה מקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, תראה את היהודי הזה עם הכיפה, איך הוא התנהג. תראה איזה, איך הוא נתן לי את האוזן הקשבת, איך הציע לי עצה, איך הפנה אותי למקום שיעזרו לי, יש כאלה? בוא, אני אוריד את התיק הזה מעלה, מה אני אתעסק בזה? עזוב, חסד, יופי, אין לי כוח, אין לי זמן לזה. עד רבה, זה עם ישראל, אתה עוזר לבן של אבא שבשמיים. אם היו אומרים לך, בוא תעזור לבן של נשיא ארצות הברית, או לבן של ראש הממשלה, בטח, יהיה לי אחרי זה מה שנקרא, הוא ישמור לי וישמור לך. יהיה לי קומבינות אצלו, הוא יחזיק לי טובה, היית עושה את זה בשבילו. בשביל הבן של אבא שבשמיים, או את בתור אישה בשביל הבת של הקדוש ברוך הוא, מה אתם אומרים? עזוב, בסדר, לא, בוא נוריד אותו מהגב שלי, אין לי כוח בשבילו. מה אני אשיב לו? מה אני אדבר איתו? אוי לך ואוי לנשמה שלך. אבל שאתה עושה את זה, ומחפש לקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, ולעשות למען עם ישראל, גדול שכרך ורב פועלך, מה שלא נאמר, מה נאמר על חילול שם שמיים, תהפכו את זה פי 500 לטובה. כי טובה מידה טובה ממידת פורענות פי 500. זה שרב של הרב שאולוב ברוך השם, שמקדש את שמו של הקדוש ברוך הוא, בארץ, בכל מקום, בעולם, יהודים מתחזקים, מתקדש, מתגדל והתקדש שמי רבה בעולם, בזכותו השם יזכה אותו, יגדיל תורתו ומעלתו בעזרת השם, ביתר סט וביתר עוז. תמיד קמים האלה שמפטפטים והכלבים תמיד נופחים, אבל השיירה בסוף עוברת, מה שנשאר זה שמי שעמד חומה וחזק וברזל ולא עניין אותו מאף אחד מדבר. הוא רואה רק את הקדוש ברוך הוא, שיביתי השם לנגדי תמיד ולא מעניין אותו שום דבר לעולם. לילהו כלהו פשורה, כל הזמן חד במטרה. כך השם יתברך יזכה אותו להמשיך להפיץ ביתר סט וביתר עוז, ובעזרת השם כל הפעולות האלה ודאי מקרבים ומזרזים את הגאולה של עם ישראל, וכך השם יתברך יזכה אתכם בעזרת השם להמשיך ולעשות את רצונו יתברך ולקדש את שמו בעולם בעזרת השם. ראשית נאמר ונזכיר גם יהודי שברוך השם כל הערב הזה ואנשים שנמצאים פה, יהודי שברוך השם עם כוונה אחת טובה לפני 3 חודשים שביקש ורוצה לארגן שיעור לזכות את הרבים, זכות גדולה. מה יהודי אחד יכול לפעול? רצון של יהודי אחד. רותם חיים, שהשם יזכה אותו בעזרת השם, לחיים טובים ומאושרים, לגשמיות ולרוחניות, שלום בית בעזרת השם עם רעייתו, לחיים מאושרים, שהברכה תמיד תשרה אצלו בחייו ובביתו, ויזכה ולא, הפרסום הזה והדברים, אף אחד הוא לא חיפש את זה לעולם, עשה באמת למען שמו יתברך. יש הרבה עושים, רוצים לעשות, בשביל שיתלו את השם שלהם על הקיר, לאט כולם, ההוא עשה וההוא עשה, כל השכר קיבלת פה, אין לך שום דבר פיפס לעולם הבא בכלל, וצריך לראות ולשקול בכלל, האם אתה, אם לא בכלל, לא הכנסת את הקדושה לתוך הטומאה.
כי אם אתה מערבב ועושה משהו, עבודת השם שהיא לא לשם שמיים, לצורך פנייה אישית, אתה מכניס את הקדושה לתאומה, אומר אדמור הזקן בטניה, מפורשות. אם אתה פועל ככה בצורה כזאת, את כל הקדושה והאורות אתה מכניס לתוך הקליפה, והיא ניזונת מזה, היא ניזונת מהדברים האלה. ומפה כמובן שכל אדם ילמד רצון טוב, כוונה טובה, הקדוש ברוך הוא כמובן משלים ופותח למעשה, וכך שהשם יזגו אותו בעזרת השם להמשיך ולפעול עם רצונות טובים למען שמו יתברך ולברכה והצלחה בעזרת השם. כמובן נמצאים בעיר אילת, מקום שבאיזשהו מקום יבוא אדם ויאמר, מקום שמיועד לפורענות, מקום שיבוא ואדם ויאמר, שמה אולי במקום הזה אדם רשאי לעשות מה שהוא רוצה, מקום כביכול שכוח אל, אולי הוא יבוא יגיד, או שמה, באתי למקום הזה, ברומא תהיה רומאי, הוא שומע כל מיני משפטים, אולי מהברית החדשה מצץ אותם והוציא אותם. אז הוא אומר, הגמרא אומרת, לעולם יתנהג האדם כמקום במקום, אומרת הגמרא בבבא מציעא. אז אתה אומר להתנהג כמקום במקום, אז זה המקום הזה, זה מקומות העבודה שנמצאים פה, וזה מה שיש לי, ואין לי משהו אחר. ושמה, אולי במקום הזה אני חייב להתנהג ככה, ואני לא יכול להיות אחרת? אדרבה ואדרבה ובטח שלא. אומרת הגמרא במסכת כתובות דף חזין עמוד ב', מסכת בבא מציעא דף למטה תמוד בת אומר שם הגמרא מפורשות. יוסף הצדיק יורד למצרים. עם ישראל אומר כך כתוב שם בפסוק, והוא הכיר את אחיו ואחיו לא הכירו. למה אומרת הגמרא חתימת זקן? לפני שיצא מביתו הילד בן 17 בלי זקן. פתאום גודל לו הזקן, אז הוא עכשיו עם חתימת זקן, זקן על פניו, הוא נראה אדם אחר לגמרי. כך אומרת שם הגמרא. מה זה לא יכירו אותו? הרבי מלובביץ' עומד בשיחה לנקודה הזאת, מה זה לא יכירו אותו? אתה יודע מה זה? מה זה אומר? לא האמינו ודמיינו שאפשר להיות בתוך התומה, בתוך הקליפה, בתוך המצר, שזו מצרים שהייתה שמה, ועם כל הזוהמה וכל הפריצות ואנשים, ולא סתם היום נשאו, מתחיל איתה וזה, האנשים היו חותכות את הורידים, תן לנו מבט, תסתכל עלינו, יפה תואר, יפה מראה, חיתוך פניו היה מדויק, וגם האור על הפנים שלו, יצא לו אור מהפנים, כמו שמעת גם במסכת סוטה בתפמתת, שכל מי שיש לו עירת שמיים, זה ניכר על פניו. שאני אמר, והתאנה חנתה פגע שנותנת חן וטובעת חן בפניו של אדם, כמו שאומר, הביאור יד רמה על מסכת סנדרית בדף י' ד', שאם אתה בעל תורה, אפילו היית אדם קשה ובעל עבירות, ועשית עבירות בחיים שלך, וכל העבירות נרשמות לך על פנים שלך, אתה רואה אדם, אתה רואה עליו אם הוא ארס, גם כל מיני בעלי תשובה אתה שומע, הוא חזר בתשובה, הוא ממשיך להיות ארס, הזמין איזה תקליטן אדם אליו, הזמין אליו, אומר לו, תשמע, והוא כבר עם זקן ופאות, עד הרצפה כמעט, עם שחור לבן. אומר לו, אם לא יהיה כך וכך וכך וכך, אתה יודע מי אני, אתה יודע. אתה בעל תשובה? בעל תשובה זה מחק את העבר. שמת כיפה על הראש, אתה אומר, אני מאמין בהשם, התחלת להגיד שמה ישראל, אני תפילין, לשמור שבת קודש? ואתה עוד קורא לעצמך בעל תשובה? בעל סמרטוט אחד כמוך, מי אתה אחד כמוך? אתה בעל תשובה? ככה בעל תשובה מתנהג? מאיים, מדבר בצורה עבריינית, עבריין צעצוע, לא יצאת מהביצה, אתמול משחק אותה על גג העולם כמוך, בעולם פנצ'ר אנשים כמוך. ככה אתה מתנהג, בעל תשובה? אתה צריך לשכוח מהסירחון שהיית בו. היית כבר בדוח הג'יף, אתה חוזר לשם? אבל נדבק בך ואתה לא מוציא את זה? רק ככה למדת, אני סוגר עניינים רק בצורה כזאת? עוד לא הבנת מה זה תורה שסוגרים עניינים בצורה אחרת? ואם השם לא רוצה שהעניין לא ייסגר, הוא לא ייסגר? אם השם לא רוצה שתקנה או תעשה משהו כזה או אחר, עוד זה לא יקרה? ומה אתה דוחף את הראש בקיר ואתה דוחק את השעה? כי הגמרא בסוף פחות אומרת, כל הדוחק את השעה, דשעה דוחקתו? זה מה שאתה עושה, ככה אתה מתנהג דף סמר ג'? ככה אתה מתנהג, ככה מתנהג יהודי? אז אתה כבר מגיע למקומות כאלה ואחרים. אתה נמצא ואתה אומר, אולי שמה, הקדוש ברוך הוא באופן כזה או אחר, מה שנקרא, יכול, אולי יכול לעשות דברים כאלה ואחרים, יכול לפעול, יכול להיות, ככה כולם מתנהגים. אומר הרבי מלובביץ', תדע לך את זה טוב טוב, כמו שאומר השם הביאור יד רמה, אתה לא משנה מה עשית, היה לך פנים, אתה יודע, עזות, אתה עז פנים, יש לך פנים קשות, כמו שאומר את הגמרא מסכת ברכות למד ג' עמוד שם עמוד ד', כל מי שאומר, קרמה הגמרא שם מביאה שם מפורשות, אומר את הגמרא, גסות הרוח, עניות, אומר את הגמרא, אומר רשי, מה זה עניות? עניות בתורה, אם אתה גס רוח, אם אתה קשה כמו ארז, צריך לדבר איתך, מפחדים אנשים לדבר איתך. אשתך רועדת לידך, הילדים שלך, שאבא לא ישמע, שאבא לא ידע, ילד הוא חי עם תהפוכות נפש כל החיים שלו, איזה נפש יש לו לאבא? איזה נפש לאבא יש לו? יהודי אחד סיפר לנו, בעל תשובה כמו שצריך, עם שכל, עם דעת תורה ברורה.
הבראת חבר שלו שפרה כל רוטו עם בחורה ברחוב. הוא בא לאמא שלו, אמא, איך הוא מהישיבה פתאום הולך עם בחורה מחובק? מה זה עושה בדיוק עם בחורה? ילד בן 16, הוא לא יודע כלום. מה הוא עושה? למה הוא עם בחורה? יש גבר הולך עם חבר, יש לו חבר בינתיים, עד שהוא מתחתן, גודל, היא אומרת, לא, לא משנה, הוא לא מבין, הוא לא יודע. אבל עם מי הוא בא להתייעץ? עם מי הוא בא לדבר? עם מי? עם החבר שלו, שאומר לו, קח את הכדור, תריח, תסניף, תיכל, תשים בפה שלך, או קח את הבקבוק, תשתה ממנו, איתו הוא בא. לא, הוא בא לאמא שלו. כי יש לו יחסים בריאים עם אמא ועם אבא. יש קשר בין הילדים להורים. נפשו קשורה בנפשו. יש לו צרה, הוא לא הולך לחבר, שהוא יגיד לו, יכניס אותו לבור יותר עמוקה. לבור, בלי תחתית יכניס אותו. כולה, זה יחסים בריאים בין ההורים לילדים. אבל אתה הספנים, וגם אם לא קיבלת אהבה, או את לא קיבלת חום ואהבה מאבא שלך או מאמא שלכם, גם למה לא תיתנו לילדים שלכם את זה? אתם לא חוויתם, מה חסר לכם? למה שלילד יחסר החום והאהבה הזה? ולא משנה מה מעשיו, ולא משנה מה מעשיו. בא, אתה זורק אותו, הקדוש ברוך הוא לזורק כופרים, לא מוציא אותם מהעולם הזה. שמה יחזרו בתשובה יום אחד. שמה אולי יחזרו בתשובה, עובדי עבודה זרה הוא משאיר פה. בשביל שיחזרו בתשובה אולי יום אחד. יהיו כמו יתרו, שבזכותו אומר רבי שמעון בזוהר, קיבלו עם ישראל את התורה, עם שהוא חזר בתשובה. אתה זורק את הבן שלך או את הבת שלך? אתה מעיף אותם? גסות הרוח, אומרת הגמרא בשבת עמד ג', עניות בתורה. תדע לך, זה התורה אדם גס רוח, ודאי אני בתורה. אין לו תורה, אין לו יראת שמיים, הוא לא לומד, לא משכיל, לא מקבל, אין הפקיחה לפתוח על החיים שלו לראות מה קורה איתו. כך אומרת שם הגמרא, ושאתה חוזר בתשובה, הפנים שלך מתעדנות. כולך מקבל, ככה ביד רד רמה מביא שם בסנדרין, אתה מקבל טבעי פנים שונות לגמרי. רבי שמעון כותב בזוהר, בכלל אתה מקבל בקדמת הזוהר, אתה מקבל נשמה חדשה לגמרי. מה, יש לך עיבור אחרת לגמרי, נשמה שלך מזדקכת, טובלים אותה, וכולה יוצאת כמו תאורה לגמרי וחדשה לגמרי, רעננה לגמרי. ככה שאתה חוזר בתשובה אמיתית, לא עם התנהגות של ארס ועבריין, משחק אותה, ליצן. זה מה שאתה. ככה מתנהגים. אומרת הגמרא שמה, אבל תדע לך את זה. אומר הרבי מובביץ' לא הכילו בראש שלהם. איך אתה יכול להיות בתוך מצרים? בתוך שיא התומה, שכל רגע ורגע העבירות זמינות לך, כל שנייה נגישות אליך. ואתה נשארת ככה? זה לא הבינו. זה למה הם לא זיהו אותו? לא תפסו בשכל שלהם שבכלל יכול סיטואציה שיוסף הצדיק אח שלהם יהיה במצב הזה, במקום הזה? וישאר צדיק, וישאר צדיק. אז לא משנה אתם איפה אתם נמצאים, ולא משנה באיזה עיר אתם נמצאים, ולא משנה מה קורה סביבכם. ואתה יכול להיות גם במקום, בבני ברק ובירושלים במאה שערים, ולעבור איסורי תורה שאולי באלת לא עוברים אותם אפילו. עד כדי כך אתה יכול להיות. ומה זה תלוי? זה תלוי בך. זה תלוי בך במנהיגות שלך. כי לא המקום עושה את האדם. האדם עושה את המקום. אתה לא יכול לבוא להגיד, אני אהיה מקום ככה, אז אני ככה, אני אהיה כמו כולם, אני אזרום עם כולם לביוב. דק מת לא יכול לשחות נגד הזרם. דק חי שוחה גם נגד הזרם. נגד כולם אתה יכול להיות. אתה תעשה את המקום. אתה תבנה את המקום. אתה תהיה הלידר, המנהיג של המקום. תוציא את המקום קדימה. איזה קדושה, איפה אני יכול להכניס את הקדוש ברוך הוא? איפה אני יכול להדליק עוד אור, עוד תאורה לריבונו של עולם שהוא מסתכל מעולמות העליונים שלו. מסתכל, השקיפו ממעון קודשך מן השמיים, משקיף מלמעלה על עם ישראל. מה אנחנו רוצים? הוא ברך את עמך את ישראל. במי זה תלוי? צינורות השפע, אנחנו מורידים אותם במעשינו ובפעולתנו, פה בעולם הזה. פה בעולם הזה. אין כל אתר לאף אחד. לא משנה איפה אתה נמצא. לא משנה איפה אתה חי. הקדוש ברוך הוא נמצא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. נמצא בכל מקום הקדוש ברוך הוא. בכל פינה ובכל אתר ואתר נמצא ריבונו של עולם. השאלה, אם אתה אומר, אני את הקדוש ברוך הוא לוקח איתי לחיים שלי, או שאני מחליט לעזוב אותו, לעזוב את ידו, כי הקדוש ברוך הוא נמצא איתך ומשגיח עליך. השאלה, אם אתה מערב אותו בחיים שלך, אם אתה עושה כך, אשריך ואשרי חלקך, ולא משנה איפה אתה נמצא, ולא משנה מה קורה איתך. זה הגדולה, כי בכל מקום יש שיבוש היום, בכל מקום אנשים איבדו את הדעת, איבדו מה שלא שמעת. שמעת דבר כזה? שמעת רב אומר לך, אני אתן לך בקבוק יין שהרב קניבסקי בירך עליו, אם אתה תתרום 101 שקל הוראת קבע או 180 או איזה סכום, whatever.
שמעת דבר כזה? ועוד הוא גם מאכיל אותך בחרטה הגדולה שקיימת בעולם. מוכר לך בקבוק יין בהוראת קבע 12 חודש? אין פרייר יותר ממך, 1,200 שקל הוצאת על בקבוק יין. אין פרייר יותר ממך. והוא קורא לעצמו ביזנסמן, ביזנס נעליים אחד כמוך. מי אתה? שמן זית מוכרים לו לבן אדם, בקבוק שמן זית, תקבל, זה שמן שאולי, שאולי שם משבט אשר, שהם היו מה שנקרא, היו דואגים לכל השמן, הם בכלל לפני 4,000 שנה, כמעט הם דאגו לשמן הזה. אתם אוכלים את החרטות האלה, את השטויות האלה? אנשים עם סקנים וכיפות, אלה הם שקרים לכם בצורה כזאת? אלה עובדים עליכם ככה בפרצוף שלכם? ואתם טיפשים מטופשים אם אתם עושים את הדברים האלה. טיפשים! אין יותר מזה. מה יותר חזק מלקחת דיסק שמחזיר יהודים בתשובה? אין יותר חזק מזה. כל התורה שלו, שהוא יעשה כרגע בן אדם, יש שני דברים מאוד גדולים בצדקה. דבר אחד מעולה, תלמידי חכמים אמיתיים שיושבים ועמלים על התורה. אמיתי, לא לצן. יושב 5 שעות בכולל, 4.5 שעות, תוכן קפה ועוגיות. לא על זה, באמת לומד תורה. יושב לומד תורה באמת. עמל אל התורה מתוך דוחק, מקריב מעצמו, אשריך שתזן אותו. אשריך שתזן אותו, אתה שותף למעשה בראשית. עד כדי כך. ודבר שני, זיכוי הרבים. רבנים, אתה יש לך משהו שפתח לך את הלב לעבודת השם. דיס, שמעת את הרב שאולוב, שמעת רבנים שפתחו לך את הלב, בוא נראה מה זה התורה, אני רוצה חלק בה, רוצה אמונה, רוצה ביטחון בהשם. אתה לוקח, מעתיק אותו, שקל, שקל 20, מה עולה להעתיק דיסק? מעתיק אותו, נותן אתה, קח תעתיק, אתה לא יכול, דבר עם הרבנים, הרב, אני רוצה לתרום הדיסקים שלך. אני רוצה שכל שבוע, כל חודש יצא דיסקים ממני, אתה רוצה ככה את הדיסקים, תחלק אותם, אתה לא רוצה, יש מי שמחלק בלי סוף, מה יותר חזק מזה? כל התורה והמצוות שלו באים אליך, אלייך, אליכם, אליך הכל. למי מעשרות, הוראות קבע, לתזינה בשוף, הוא לא יודע למי זה מגיע בכלל. למי זה מגיע הוא לא יודע. זה מה שאומרת הגמרא מפורשות, יש שתי חכמים היו, גמרא בעבודה זרה בדף י"ז, אומרת שם בגמרא עמוד א', היה לך אלעזר בן דורדיא, שלא הייתה פרוצה בעולם שהניח, לא הייתה, יבשות, הלך ממקום למקום, שומע אישה כמו סוס, דוהר אחריה כמו סוסה, לא מעניין אותו כלום. חכם שני, אומרת הגמרא, רבי יוחנן, בגמרא בקידושין למתת עמוד ב', חולים קוף מבית עמוד א', אומרת שם הגמרא 80 שנה, כהן גדול, משמש בכהונה גדולה 80 שנה. זה בסופו של דבר רבי אלעזר בן דורדיא כפר ופקר מהתורה והמצוות. ירד מהדרך, רבי יוחנן כפר מהדרך, ירד מהדרך. רבי אלעזר בן דורדיא בסוף ימיו עושה תשובה, מתעלה, אומר מי שיבקש עליו חכמים, אף אחד לא יבקש עליך חכמים. אתה דבר עם אבא שבשמיים, אתה תיגש אליו. אין מי שירחם עליך, לצערנו הרב, בודדים. אתה שומע על רב, דיבר איתו, נתן לו הצעה לא טובה לזה, לזה מישהו, לזה אדם מסוים, אחרי זה מצצל לב הרב, טוב, סיטואציה אחרת, לא עונה לו, לא משיב לו, לא משיב, אתה לא משיב לבן אדם, אתה לא עונה, מי אתה? נפש של בן אדם, אני נסה, אומר, אני נסה להשיג אותו, לדבר איתו, לקח וכך, לא עונה הבן אדם, שולח לו מייל, גם אם זה מייל שאתה לא יכול לעזור, מתנצל יהודי יקר, לא יכול לעזור לך, תהיה בריא, מאחל לך שהשם לא שיהיה אותך, מה אתה? לא עונה לאנשים? לא מתייחס לבן אדם לנפש של יהודי, מי אתה? צא מהכיסא תעוף, אל תעמוד עליו בכלל. אל תעמוד עליו, הגמרא אמרה. בפסחים פייזיין אומרת שם הגמרא, אוי לה לרבנות שמקברת את בעליה. חושבים רב, רב, בוא, תצעד שם יזכה אתכם להיות תלמידי חכמים. ולהיה באמת רב, ובאמת נעמי קהילה והכל, אבל זה גם אחריות מאוד גדולה. ואנשים שמים אותם על הכיסא וזה מטמטם להם את השכל לגמרי. הוא כבר מרגיש את עצמו על גג העולם, סגן של השם, סגן של בורא עולם. ומינימום האלוקה השני צריכים לנשק לו את האדם ואת הרגליים צריכים לנשק לו, מי אתה? אומרת הגמרא בברכות עמידה ללמוד בית, אומרת שם הגמרא מפורשות. הכהנים הגדולים, כל פעם הם לא רק, הם קוראים בכל ברכה וברכה בתפילת העמידה. כל ברכה הוא קורא. הוא לא קורא רק במגן, רק בברכה הראשונה של מגן אברהם או במודים, כל ברכה הוא קורא, אומרת הגמרא. אומר רש"י על המקום שם, למה כל ברכה הוא קורא? שככל שאתה גדול יותר, ככה לך להיות שפל יותר. ככל שהיית לגדולה יותר, ככה יותר שפלות צריכה להיכנס בך. לא גאווה והתרוממות הנפש. יותר שפלות צריכה להיכנס בך. ככה, בשביל זה הכהן הגדול, שהוא הכהן הגדול, אין מי שנכנס לקודש הקודשים. לקודש הקודשים, שהיא מחשבה זרה עוברת לו בראש, מחשבה זרה עוברת לו בראש, הוא מת במקום. מת במקום. זה הכהן הגדול, והוא כל פעם קורא, כל ברכה. ככל שאתה גדול יותר, אתה תכרע יותר, תוריד את הראש שלך יותר. ככה אתה צריך להתנהג. ככה השם רוצה שאתה תתנהג.
ואתם לאנשים כאלה הולכים ומדברים איתם ולא מתייחסים לנפש של יהודי, לנפש של בן אדם? מה יהיה עליך? מה יהיה עליכם על אותם אנשים? מבטיחים מבטחות, מדברים, נותן מילה ולא מקיים. מי אתה? שקרים על כל העולם משקר, מצלצלים אליו. איפה אתה? בפגישת עסקים. איפה הוא? הלך לקנות במכולת השכונתית טישו לקנח את האף. איפה הוא הסמרטוט הזה? פגישת עסקים, אני בפגישה, פגישה. כל מיני אנשים עזועים, שקרים, כל מילה שנייה שלהם זה שקר. איפה אתה? איפה הלכת באמת? מה אתה באמת עושה? מה זה השקרים האלה? דוחק רגלי השכינה. רבי נחמן כותב בספר המידות, דוחק רגלי השכינה. פעם שיקרת במקום, דוחקת רגלי השכינה. במקום. לא מקבל פני השכינה, גמר בסוטה מבית. לא מקבל את פני השכינה, לא תראה אם אתה משקר, אתה בעל שקרים, בעל גאווה אתה. זה מה שאתה. ואתה ככה מתנהג עם הקדוש ברוך הוא, ככה אתה חושב, אין לך קרבת אלוקים, ככה תהיה יפה ונאה, ככה התפילות שלך, או שלך, התפילות שלך ככה יתקלבו אצל אבא שבשמיים? את הולכת לא בצניעות, ככה התפילות שלך יעלו למעלה לאבא שבשמיים? באיזה סרט את חיה? את מפילה חללים, הולכת כל יום עם אוזי ברחוב, עם מחסניות בלי סוף, יורדת לכל הכיוונים, יורה, מה את חושבת? הגברים היום, מה עובר להם בשכל? הגמרא אמרה, בשבת כ"ב, חגיגת דף ג', אומרת שם הגמרא, בוא, רק אין בו מים. אם הראש שלך רק אין בו מים, אין לו מים על התורה בבקם י"ז, נחשים והקרבים יש לגברים היום בחוץ. נחשים והקרבים. אתה נותן לי אישה לראות את אשתך, לדבר איתה. הגמרא בשבת בדף ק"ף עמוד ב', אומרת שם הגמרא, אישה גבר, מישהו דופק בדלת ביתה. אומרת הגמרא, אתה יודע, את צריכה בתור אישה, את לבד בבית? או שאת בבית ואת צריכה לפתוח? אומרת הגמרא, תגיד האישה, כן, מי זאת? לא מי זה. לא תגיד מי זה בלשון זכר, תגיד כן, מי זאת? למה שני דברים? דבר ראשון, תהיה צנועה. לא מצפה לאף גבר, גם אם זה גבר. את דברת רק עם אישה. דבר ראשון, דבר שני, שהשני, יש פה אישה שלא מתקשרת יותר מדי. מפלרטטת עם גברים, מחייכת, עושה ככה עם השיער שלה כל שנייה. בושה וחרפה, יתלו אותך מהשיערות שלך, יתלו אותך. מה את חושבת? אנשים חושבים, למה מקבלים מחלות היום? מה כל המחלות שקיימות היום? צערנו הרב, נשים, כל מיני מחלות, הסרטן בכל מיני חלקים בגוף, למה זה קורה? למה זה נהיה ככה? הולכת עם גופה בחוץ, לצערנו הרב. מי את רוצה את המכות האלה? מישהי חסינה? אחת לכל שמונה נשים מקבלת סרטן השד, מישהי חסינה מהדברים האלה? מישהי יודעת, אני יש לי באישוריס מהקדוש ברוך הוא, לי זה לא יקרה, את יכולה להגיד דבר כזה? אין אחת שתגיד דבר כזה. אז איך את הולכת ככה? איך הבת שלך הולכת ככה? ולא מעניין, אחותך איך הולכת ככה? מה אתם חושבות? למה זה באים המחלות האלה? למה השם עשה את זה בעולם? כגודל הפורענות, כגודל שאתה תגיד, אני השם, אני מסתיר פנה, לא רוצה לראות אותך. אומר בורא עולם, אין הקדוש בחומת הגמר בערכין, דף ט"ו עמוד א', אין הקדוש ברוך הוא מכה אדם עד שתתמלא סעתו. אתה יודע מתי אני אכה אותך, אומר ריבונו של עולם? עד שכבר הגעת לי עד לכאן, לא יכול עם האבונות שלך יותר. לא יכול, אני מנסה להעיר אותך, מנסה לך לתת רמזים, מנסה שתתעורר, תשגיח, למה זה קרה? ישר, מישהו עשה לו משהו, קיבל מכה, לא תחשוב, אני השם, הוא השם ביטוח. למה קרה המכה הזאת? למה הרכב קיבל את התאונה? למה זה קרה? זה תחשוב, של לך שכל. למה שמתח לך שתי סתירות והעיר אותך? קרה לך משהו שקצת שיבש לך את החיים. למה נתן לך ללכת לבית חולים או לקופת חולים לאיזה דוקטור? למה הגעת לשם? זה תחשוב שלך שכל, למה השם, למה? יצאתי לעבודה בסך הכל, הלכתי לכולל בסך הכל. מה רציתי, מה קרה, למה עשית לי את זה? זה תחשוב. אין הקדוש ברוך הוא נפרע מבן אדם עד שתתמלא סעתו, הגעת לי עד לכאן עם ההבנות האלה. אתה רוצה להמשיך ככה? לא בבית ספרי. אני אקח אותך לבית חולים, לא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל. לא עליכם ולא על אף אחד מעם ישראל. אקח אותך למקומות האלה שאתה תגיד לי, שמע ישראל מכיר את הלב שלך. משמה. וזה הצ'אנס שאני גם אתן לך. יש כאלה שגם לזה לא זוכים, זה גם זכות. לחזור בתשובה בצורה כזאת. אומרת הגמרא, שתי חכמים היו אומרת הגמרא. שתיים. אחד היה, אמרנו, רבי יוחנן, כהן גדול. אחד היה אלעזר בן דורדאיה. זה 80 שנה עובד השם, כהן גדול. מה לא עשה? ההוא 80 שנה שפך את העולם, עבר עבירות. היה באלת אולי גם. הייתה פה איזה פרוצה באלת שגם אליה הוא בא אולי. גם אליה אולי הוא בא. חפש כל הזמן לעבור עבירות. הולך מתעסק עם נשים? לא, הוא רווק, מה הוא יעשה? יהודי אחד רווק, אומר לך, בחור, יש לו, הוא אומר שם שיעור על זרע לבטלה, שזה אבון החמור בתורה.
החמור, הוא אומר, מה אני עושה? יש לי 4 נשים, כל יום הולך למישהי אחרת, מה אני עושה? 4, אחת גרושה, אחת ככה, 4, מטייל איפה שהוא רוצה, מה אני עושה? מה אני צריך לעשות? תשבור את הטלפון שלך, תחליף מספר, אם צריך תעלה מהעיר, תעלה מהארץ. העיקר אל תעבור עבירות. אל תכתב בדין החמור בתורה, דין זרע לבטלה. החמור בתורה. אתה נמצא ביחסים עם כל אישה שבעולם שהיא לא אשתך ושהיא תאורה וטבלה במקווה, אתה מצווה למות. כדור בראש או שתהיה איתה? כדור בראש, לא יהיה איתה. תקפוץ מבניין ואתה עולה, תטס לגן עדן, למדור הכי גבוה בגן עדן, תטס לשם. מה אתם לא מבינים? הולך מחפש איזה אישה להתרועע איתה. יש לו איזה מישהי מהצד. מהצד ישסו אותך מהצד, מצאית תבוא לך מהצד, כמו משפחתל גרדו אותך מהרצפה כמו חתולה שדרסו אותה. מה אתה חושב? אין צחוקים עם השם. אתה מפיל חללים, הרבי שמעון כותב בזוהר, פרשת תזריע דף מ"ד, הוא כותב שם מפורש. איך אומר הגמרא בברכות המדעי, אומרת שם הגמרא מפורשות, אסור לאדם ליהנות מהעולם הזה בלא ברכה. אתה לא, אם אתה אוכל, לא מברך. כמו בבון, אוכל בננות בספארי, אתה בדיוק אותו דבר. לא מברך, אוכל כמו כלב. כמו כלב אוכל. לא מברך, לא לומד ימי ברכות, לא שום דבר. סדר ברכות, מגע אש, כלום, לא יודע. על מה צריך לברך, מה לא לברך, מה ברכה ראשונה, מה ברכה האחרונה, ברכת המזון, מה השיעורים, שום דבר הוא לא לומד, לא יודע, לא מעניין אותו גם. לא מעניין אותו. ילמדו אותו איך לעשות כסף בבורסה, נסדק דאו ג'ונס, כן הוא ילמד. יעשה קורס כזה או אחר, כן הוא. למה כסף יכול להרוויח אלפי או עשרות אלפי דולרים בחודש? כן הוא ילך. זה אתה לא לומד. אומרת הגמרא, אסור לו לאדם שיהנה מהעולם הזה בלא ברכה, אותו דבר, אומר רבי שמעון בזוהר, תזריע מ"ד. אסור לך ליהנות, להיות עם אישה בעולם הזה בלא ברכה. מה זה בלא ברכה? בלא שקידשת אותה ואמרת לה, הרי את מקודשת לי, את שלי, לא הבדלת אותה אליך, לא קידשת אותה בשבע ברכות. אתה לא יכול ליהנות מהעולם הזה בלי זה. לא יכול ליהנות מאישה בלי שהיא שלך. ואת נותנת מפקירה את הגוף שלך לגברים אחרים? את פתח גיהנום אם זה מה שאת עושה. כמה אין אבונך קשה מנסו? את לא מבינה את זה? גדול אבונך מנסו לחלק לעולם הבא קראת, את והוא, והשם ישמור. דינים מאוד מאוד חמורים שעם ישראל מסר נפש וזה ירק ולא יעבור, אתם עוברים אותם בין הכל? לא מזיז לו, לא אכפת לך בכלל ככה בין נפייה דובר אותם? יש חשבון לכל דבר, לכל דבר יש ביל. ואומר את הגמרא, תדע לך את זה מפורשות בשתי גמרות, סנהדרין ל"ז עמוד ב', ברכות נ"ו, ואומרת שם הגמרא עמוד א' מפורשות. תדע לך את זה, גלות מכפרת מחצה אבונות. אם פתאום אתה שם לב, אתה חוזר בתשובה, ואתה מתרחק מהעבירות האלה, מהאבונות החמורות האלה, מתרחק מהם כמו תחב מקשת, אתה תדע לך את זה, ואתה פתאום מקבל טלטלות בחיים שלך. מקבל כל מיני דברים, מכות וסתירות כאלו ואחרות. תדע לך, מתחילים לנקות אותך מהאבונות שלך. כשאתה חוזר בתשובה, אל תחשוב לך חיים הכי קלים, כי השם רוצה לבדוק אותך. איך זה תשובה שלך, אם אתה חוזר בתשובה באמת, או שאתה מחרטט את עצמך, מחרטט את עצמך, אתה בעל תשובה? איך אתה יכול ללכת לעבוד במקום שבו עושים דברים שהם מפח רצון בורא עולם? לעבוד באיזה חנות של פארם כזו או אחרת, שמוכרים שם אמצעי מניעה לגברים, ואתה עומד מעביר לו, מוכר לו לבן אדם? אתה עובד במקום כזה? הרב הוא התיר לי ונתן לי, אתה מוכר כדור ונשק לבן אדם שאתה יודע שהוא הולך להתאבד. אתה מוכר דלק לאדם שהולך להדליק את עצמו ואתה יודע את זה? ואתה משתף בזה פעולה? אתה לא שותף, אתה לא עוזר לעוברי עבירה? אתה נהג מוני ואתה מסיע אדם לאיזה פרוצה? בושה וחרפה, תרד מהאוטו שלי, לא איתי. תתאבד במקום אחר, לא איתי. אני לא אעזור לך להתאבד. ככה תתנהג. מה זה הדברים האלה? איך לא? זה הפרנסה שלי. מה זה פרנסה? זה מעל השם, אתה מוכר את הגדול ברוך של כסף? איזה ירא שמיים אתה, איזה דתי, איזה לצן אתה, מי אתה? איך אתם עובדים במקומות כאלה? אתה לא יכול, תגיד לבעל הבית, זה אני לא עושה, לא מקובל עליי. אתה תעמוד בקצבייה שמוכרים חזיר ותמכור למישהו חזיר? הגמרא אמרה, מסר אומרת הגמרא מפורשו, מסר בבא קמא דף פי בית, ארור המגדל חזירים, עלו בשולחן ערוכו של משפט, סימן תפתת סעיף קטן בית מה כתב שם מרן, ארור המגדל חזירים. מכולל האדם שמגדל חזירים או מתעסק בחזירים. יש הבנות יותר חמור מאכילת חזיר. יותר חמור מאכילת חזיר. אתה אוכל כל יום 200 חזירים עם ההבנות האלה שאתה עושה ויותר חמור. לפה מדבר מגדל או סוחר בהם בחזירים. לא אמרה לך הגמרא אוכל. מה זה ארור? מכולל. אתה מכולל כל יום. כללים אותך בשמיים כל יום. מנובל כמוך.
מייבא כל מיני סחורות שמשחיתים את הנשמות של הבנים והבנות של עם ישראל, כל מיני דברים כאלה, אמצעים כאלה ואחרים, זה מה שאתה עושה, בזה אתה מתעסק, בסמים אתה מתעסק. איזה בכי של דימה אחת שתרד לאימא, שהבן שלה ירד וקרא לו משהו לסמים, דימה אחת תרוויח מיליארדים, תתקי אותם, לתרופות עם הבנים שלך לבתי חולים אתה תרוץ, תדע את זה. מנובלים אנשים, זה מה שאתה... סמים אתה הולך מתעסק מוכר? ואם עשית את זה בבא, כמה תשובה אתה צריך לעשות? גיגיות של מים אתה צריך למלות מבכי בשביל לעשות תשובה על דברים כאלה. אתם הולכים להתעסקים בדברים האלה? זה הביקוש. גם בגיהנום יש הרבה ביקוש. מחפשים עוד בשר לצלות על האש שם. אתה כנראה יקחו אותך, זה בטוח. זה מה שאתה מחפש, זה מה שאתה רוצה? זה מה שאתם רוצים? רוצות אנשים? ככה מתנהגות, הולכות מחתיות בחורי ישראל? גם הדתיות למיניהם המזויפות לבוש צמוד לגוף שלך? מה את רוצה? השם ייתן לך ברכה, ילדים צדיקים וצדיקות? ככה ייתן לך? איזה יראת שמיים, איזה תארה, איזה תואר, מה ייתנו לכם? אז איך אתם עובדים בכאלה עבודות? ששם משהו לא על פי דעת התורה, לא רצון השם, איך אתם נותנים יד לכזה דבר? איך אתה נותן יד לכזה דבר? זה הפרנסה שלך, את הקדוש ברוך הוא תמכור בשביל כסף? לעולם לא. לעולם אל תעשו את זה, אל תתנו יד לדברים כאלה. זה לא רצון השם. יהודי צלצל לפני כמה ימים, מתעסק במחשבים, מישהו, איזה חברה מסוימת רוצים משהו שיאלץ בשבת, המשהו שהוא נותן יד שאותה חברה גם בשבת עובדת. והפרסומים והדברים שיעשה עם המחשבים שלו, הם גם, זה גם כנראה יביא לקוחות גם בשבת קודש. האם אני יכול, מדובר בכסף, עבודה גדולה, אני יכול, יש לי יתר? אין יתר שבעולם. אין יתר, וגם אם תמצא איזה רב רפורמי, איזה אחד רפורמי מעוות שיתיר לך, תיזהר מנסות את זה. איפה עשית ישר והטוב בין השם אלוקיך? איפה מה שכתוב לך בתורה? איפה הדברים האלה? כל מיני אנשים היום, כל מיני מצחקים אותה, כל מיני רבנים, כל מיני דברים. איזה דעת תורה, איזה שיבושים, איזה שאלות אתה שומע, הוא התיר, הוא התיר. יותר חמורים מהנוצרים המיסיונרים נהיו אלה. יותר חמורים מהם. אלה אתה יודע שזה תמה. גם פה בארץ לצערנו הרב יש מקומו שאתה לא יודע שזה תמה גם לצערנו הרב. אתה לא יודע, מתחבים לך, כמו בבן יהודה 34 בירושלים. לקחו שם איזה בית כנסת, מהכל בתפורה של בית כנסת. שיביתי השם לנגדי תמיד, ארון קודש, פרוכת. מלמדים נצרות בפנים שם. אחד רב עם כיפה, עם זקן נראה להם. שליחי השטן. לאט לאט מערבבים אותם עם גמרות, לאט לאט עם מדרשים ומראים להם, וזה דעת ישו, הכלב הצלוב, זה דעתו, זה מה שהוא אמר. איך אנשים מאמינים לדעת המטופשת הזאת? איך אתם מסתכלים בכלל לדעת הזאת? מישהו יבוא, אתה עכשיו מאורס, התארס, עומד להתחתן, סגרת שידוך, באת בקשרי שידוכים. עוד שלושה חודשים החתונה, שבועיים לפני החתונה, אתה רואה את המשודכת שלך פתאום בית הנגלגלה, לפני זה הייתה בחורה רזה. מה פתאום בטן הגלגלה? אתה בא אליה, אומר לה, מה קרה לך, תגידי, מה הבטן? היא אמרה לו, אל תשאל. אתמול האלוקים בא אליי בחלום, עיבר אותי. ועכשיו אני בהיריון והולך לצאת ילד קדוש וטהור. אמר לה, מה באמת? אני נראה לי, חמור בא לחמורה כמוך באתמול, וחמור גדול הולך לצאת בעולם. זה כל הנצרות. זה כל הנצרות הזאת. זה כל הברית החדשה. זה הצ'יזבט הזה, המסע ליצנות הזה, מישהו עוד יאמין למה שכתוב בספר? תכניס אליו כאלה איזה קומיקס מצחיק או משהו. מה אתה מסתכל בכלל? זה כל הסיפור שלהם. מזה התחיל הסיפור. מישהו מאמין לכזה צ'יזבט? ואלה פה בארץ הקודש נמצאים, גם בטח לאלת הם באים, בכל מקום הם באים אלה. המיסיונרים בהכבה, משחקים אותה, כל מיני ליצנים, ונראים לך דתיים ופסוקים, והנביא ישעיה אומר כך, והנביא זכריה אומר כך, והנביא ירמיה אומר כך. בורים ועמי ארצות משבשים את התורה, מעוותים אותה, ואנשים פתי מאמין לכל דבר. כלב שרוח תלו אותו על עץ, את הצלוב שלהם. תכף יבוא משיח יפוצץ לכל המיליארדים הנוצרים, שאתם לכל הכנסיות שלהם בעולם, את מסבוכותיהם תתוצון ואת הצבותיהם תשברון, הכל תשרוף, אומר הקדוש ברוך הוא. ישרוף להם הכל, ריבונו של עולם. יעלה להם הכל על המוקד. ואז יראו בדיוק, כמו שמעת הגמרא בגיטין נוזיין עמוד ב', מה עושים לצלוב שלהם בגיהנום, שנידון בצוער או תחת? זה מה שקורה לו למשיח שלהם. אומרת, זה הם לא מצוטטים אף פעם את הגמרא הזאת, בגיטין. שמה קורה למשיח שלהם שקוראים לו משיח?
את עצמו לו, שיהיה כמו כלב. מלא תגיד אליהו הנביא להבדיל אלף מיליארדי הבדלות, עלה באש בשערה בשמיים. עשרה צדיקים עלו לגן עדן בחייהם, לא טעמו טעם איתה. חנוך בן יריד, אליהו הנביא, משיח בן דוד, אליעזר בן אברהם, חירם מלך צור, יבץ מלך הכושי, עובד דמשק, רבי יהודה בן נשיא, בתיה בת פרעה, שרח בת דשא, שרח בת דשא ורבי יושב בן לוי. אחד מהם אליהו הנביא עלה בשערה השמיים. איפה זה? כמו כלב. תלו אותו, צלוב, מטומה. ויש כאלה רבנים, כאלה משחקים אותה גם כמעט, מה שנקרא, הם מבינים, הם יודעים, מתירים, כמעט חזירים מתירים לאכול לאנשים. יש הבנות, תדעו את זה, יותר קשים מאכילת חזיר אפילו. יותר קשים. חילול שבת. אנשים שבת קודש מחללים. מקשל, מה אני אעשה? השם יבין אותי. השם ירחם עליי. הוא שמע מכל מיני אנשים שמשחקים אותם, מבינים, ומדברים בשם גדולים וצדיקים ורבנים, שהם אומרים, השם רחמן, הוא מרחם, הוא אוהב את כולם, בטח. אל תדע, כולם יגאלו, כולם באים לגן עדן. חצי תורה מחקת. הגמרא אומרת בבבא קמא דף נ' עמוד א', אומרת שם הגמרא מפורשות. תדעו את זה טוב. כל האומר, אשר מוותרן, יוותרו מאב, אני קצוץ את המים שלך, קצוץ אני אעשה ממך, תיזהר. תגיד, אני ותרן? מישהו בא, ייתן לך סתירה לעיני כולם. יצלצל אותך שנתיים לתא, יש לך עדיין זמזומים באוזניים. פעם אחד יגיד לך, סליחה אחי, שטן נכנס בו, מתנצל. אם אתה יש לך גדולת נפש, אתה תגיד לו, תהיה בריא, לא קרק, לא מוכל לך. לא עבר 5 דקות, קורא לך, עוד סתירה מכניס לך. מה אתה תעשה? אתה תדאג שאמא שלו לא תכיר אותו, נכון? מה איך השם, אח הקדוש ברוך הוא, מה איתו אתה עושה? מה איתו? כל שבת מחדש? פעם אחת תגיד השם חטאתי, אני אבין ריבונו של עולם, אבל מה, אתה בשיטה עובר עבירות בשיטה? ואתה אומר, השם תרחם עליי, תסלח לי, ריבונו של עולם? אנשים לא מבינים. הגמרא במגילה בדף י' אומרת הגמרא, גדולה שרת הטבעת שהסירה חשברוש, ובא לתת אותה לאמן הרשע, מ-48 נביאים ו-7 נביאות שעמדו לעם ישראל. שהם לא החזירו אותם בתשובה. אנשים לא מבינים. שרבנים דורשים, אומרים לך את האמת בפרצוף, אתה לא רוצה לקלוט, לא רוצה להבין. רוצה להישאר אטום, לעשות מה שאני ארגיש מהלב, שזה יבוא לי מהלב. כי יצר לב האדם רע מנעוריו, מהלב השטן יבוא לך מהלב. שכל, וידעת היום, ושבות הלב עברך כי השם הוא אלוקים. אין לב. לב תשאיר לאשתך, תאהב אותה עם הלב ואת הילדים. הקדוש ברוך הוא רוצה עם השכל קודם כל תהיה איתי. אחרי זה גם עם הלב אתה תהיה איתי, אבל קודם כל עם השכל תהיה איתי. עם השכל תאהבו, תהיה חזק בראש שלך. זה מה שאני רוצה ממך, אבא שבשמר אומר לך. ולך. גדולה שרת הטבעת שהסיר אחשוורוש ובא, זה כמו שתשמע היום, נשיא ארצות הברית קורא לנשיא איראן, אומר לו, אתה רואה, קח את המזוודה עם כל הקודים, עם כל הכפתורים, אטומים לכל עולם, תשגר למי שאתה רוצה, כמו שתגיד לי, היום נשיא ארצות הברית או רוסיה, אומר לאיראן, לנשיא האיראני, בוא תשב במקומי על הכיסא. אז אנשים יתעוררו. תגידו כל החדשות, מה קורה, תראה מה נהיה פה בארץ, תראה מה נהיה בעולם, מה הולך להיות? ככה מתעוררים, יש צרות? מתעוררים, תהיו חכמים. תהיו חכמים, לפני שהשם מסיר את הטבעת ונותן אותה למישהו אחר, לאויב שלכם, לאיזה גוי שגר לידך ורוצה להתנקם בך, פתאום מקבל רגשות נקמה כלפיך, למה? מי שם לו את זה? מי שלח אותו אליך? רק הקדוש ברוך הוא, אתה לא נקים ריבונו של עולם, מקים עליך אנשים, הביא עליך אנשים, תתנקה עם אבא שבשמיים, תסיר את הדברים האלה מעליך, תסיר את כל הדברים הלא טובים מעליך, ככה תחיה באש לריבונו של עולם, ככה תחיה, שאכפת לך מיהודים אחרים. אתה גם שומר שבת ברוך השם, אתה יודע מה זה, מה הדינים החמורים, אתה לא שומר, אין לך חלק לעולם הבא, לא קם בתחיית המתים, כל שכר המצוות, ינחתי תפילין, שאם אתה לא מתן מי אני אכת תפילין, אתה פושע ישראל בגופו, מה אתה גמר בראש השנה בדף י' זין, כרכבת דלה מנח תפילי, אתה פושע ישראל בגופו, יום עבר אתה לא מניח תפילין, אתה שולט על כל הסתה שאתה מניח תפילין, אתה גושר אותו. לא מבינים את זה, תיקונה זו אומר בשימון פורשות, אם תפילין רגע עליך, אפילו דקה שמת עליך, שמה ישראל אמרת, הורדת, כבר קיימת מצוות תפילין, זה אתה לא עושה. כי את קיימת תפילין, צדקות, כמה אנשים, למה? והנה עכשיו מגיע הימים האלה, כמה אנשים עניים לצערנו הערבי יש בחוץ, שאין להם פת חרבה לשים בפה, לחם אין להם, וכל אחד יושב, שלום עליך נפשי, פסח מתקרב, התחלתם לאסוף כסף לעניים, קמחא דפסחא? התחלתם? לשים בצד לאלה, למסכנים, שאתה תשב על שולחן הסדר, תדאג ליהודים אחרים? תגיד, תאסוף אתה, שים 200 ההוא, תן לי 200, השכן 200, 300 ההוא, תאסוף כמה, איזה אלפי השקלים, ת,
תן, תקנה מצרכי המזון לעניים, תיתן להם. שעוד מישהו יהיה לו לב שמח ולב רגוע בשולחן החג, איתך ביחד, שגם אתה תשב בביתך. תן מנחה שלוחה ליהודים אחרים. פורים, חג הזה, צמח את הלבבות של אנשים. תחפש עניים, לתת להם. תחפש אנשים מסכנים, כי אומר הרמב"ם מפורשות, אוהב השם לב נתקעים ונשברים שאותם אתה משמח. ככה נדע גמרא מסכת בבא בתרא בדף י' מפורשות. שואל שם את רבי, שואל שם מפורשות, את רבי יהודה הנשיא, מפני מה? מפני מה אחד הגויים שם שואל אותו, מפני מה הקדוש ברוך הוא ברא עניים אם הוא אוהב אותם? למה הוא לא מפרנס אותם אם הוא אוהב את העניים? תפילה לעני כי יעטוף לפני השורים מספור שיחו, ישפור שיחו, השם שימה תפילתי ושבתי אליך תבוא, השם שומע את העניים והתפילה שלו רצויה לפניהם כי הם הנתקעים. למה אתה לא, אם הוא כל כך אוהב אותם, לא מפרנס אותם? אמר לו שם רבי עקיבא, אומר לו מפורשות, כדי שניצול אנו מדינה של גיהנום, שאנחנו בזכותם ננצל מדינה של גיהנום, שאם לא הכסף שלך ילך לעשו הרשע, השבע, ילך לכל מיני מוסדות ממשלתיים כאלה ואחרים, כל מיני נושאים כאלה ואחרים, אם אתה מנתב את הכסף שלך לצדקה, לטוב, לחסד, לנתינה, השם ידאג לך, הכסף יצא ממך, אל תדאג, מה שלא כתוב שלך לא יישאר אצלך. שאלה למה תזכה, למה הוא ילך? לעניים, לזיכוי הרבים? הוא ילך לכל מיני מכות ברכב, שאתה תיתן למישהו מכה, צריך לשלם לו, תשלם לו כיסך הפרטי, לא להביא, לא להלביש את זה על הפוליסת ביטוח, שלא לפגוע בעצמך, ככה השם יוצא ממך, למסגן בבית, למנוע ברכב, כל מיני צורות כאלה ואחרות, או הגזלות שאנשים גזלו, לא דאגו להחזיר, לא דאגו להחזיר, לא דואגים להחזיר אם גזלת, עם זקן וכיפה והכל, ולא מחזיר גזלות שגזלת מאנשים, או ריביות שלקחת מאנשים. היינו בגמר בבבא מציע דף סמך ב', שצריך להשיב אותה, אם לקחת ריבית, צריך להשיב לו, כך עושים תשובה על ריבית. אם הלוות בריבית, עליך לעשות תשובה על זה וזהו, אבל אם לקחת גם תשאיר את הכסף חזרה, ככה עושים תשובה על ריבית. אנשים לא קולטים את זה. עם מה שאתם מבינים, עם מה שאתם יודעים, ושמעתם פה, שמעתם פה, תעשו הכל לזכות יהודים אחרים. תעשו הכל בעניין הזה, באופן הזה. זה המעלה הגדולה ביותר. רבי שמעון כותב בזוהר פרשת תרומה, תפקוף כף ח' עמוד ב', ישעיהו הנביא וחזקאל הנביא, הנביאים לא עומדים במקום של אדם שמזכה רבים. או שתמכת בזיכוי הרבים אמיתי ואמת וכנה, והכל לשמו יתברך. דיסק אחד, אתה יכול לשנות לבן אדם את החיים, דיסק אחד. נתת לו כחסים ברכב, תשמע אותו. פעם הבאה שאני פוגש אותך, תגיד לי מה חווה דעתך. עוררת בו עניין בדבר. לשמוע, לראות, ללמוד. אין דבר, אדם שישמע את האמת ולא ישתנה, אין, זה קודם כל, הוא ישמע, אין דבר כזה, קודם כל לא יהיה לו הרהורי תשובה. הרהורי תשובה, גם אם הוא ידוד יעבור עבירה, הלב שלו נשרף, הוא כבר לא נהנה מהעבירה. ואת זה הסקת, הדרך שלו לתשובה עוד מתקרבת, ועוד יגיע אליה. אין דבר כזה שלא. כי אמרה שם הגמרא מפורשות, רבן, אמרנו את זה, רבי יוחנן, 80 שנה כהן גדול, אומר רבנו אריזל, שער גלגולים הקדמה חף, כותב שם מפורשות, 80 שנה זה תורה שלו, של רבי יוחנן, מה איתה? בסוף יום הכפר. כפר, אומרת הגמרא. איך עכשיו אני, איך הוא ייכנס לגן עדן? הוא לא יכול. אבל רבי, אלעזר בן דורדאי, 80 שנה, שפך את העולם, קרא אותו, הלך עבר עבירות. מה אומרת הגמרא? אומר, לוקח הקדוש ברוך הוא 80 שנה תורה ומצוות של זה, נותן להוא שעשה תשובה בסוף ימיו, ויש קונה עולמו בשעה אחת, נותן לו. ומה אומרת הגמרא? את 80 שנה עבירות של זה, לוקח הקדוש ברוך הוא נותן לזה שכפר בסוף ימיו ומלביש לו את כל התיק עליו. ומה זה מה שאומרת הגמרא במסכת ריגה בדף ט"ו? זכה צדיק, נוטל חלקו וחלק חברו בגן עדן. התחייב רשע, נוטל חלקו וחלק חברו בגיהנום. אתה באת להחזיר יהודים בתשובה. את באת לדבר עם בת ישראל שתלך בצניעות ותטבול במקווה ותשמור שבת. ואתה שמרת על יהודים אחרים שיחזירו גזלות. ויקבלו על עצמם תשובה אמיתית, וישמרו שבת, ויזהרו מזרע לבטלה, וישמרו קדושת העיניים בחרדת קודש. כי ראייה זה אותיות אריה. אתה רוצה להיות אריה בקדושה? שמור על העיניים שלך, אם אתה רוצה את זה. אריה אתה תהיה. הכל אתה תקבל שמור על העיניים שלך בקדושה בחרדת קודש. ככה אתה תהיה אריה. אתה מזכים יהודים אחרים? אמרת לו, ניסית הכל. אם היית מחזיר אותו בתשובה, פי מיליארד שכר היית מקבל, אבל אם לא, תדע לך את זה. כל הגן עדן שציפה לו, כי גמרא המשנה, גמרא המשנה, בסנורים בדף צדיק, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. יש לך חלק, אם תקבל אותו, לא תקבל אותו, זה בידיים שלך. יש לך חלק מוכן לך. יש לך איזה אחוזה שהקדוש ברוך הוא הכין לך למעלה בשמיים. אם אתה תזכה לה, זה תלוי בך, תלוי בכם. או שתאבדו את הכל בהשקעות כל כך מטופשות, ליהנות ברגע עכשיו. אתה יודע למה הדבר דומה? יש אדם
מלווה כסף בריבית מכל העולם, ממי שהוא יכול. אין לך חלק לעולם הבא, לא קם בתחיית המתים. שלוש פעמים בא במציע סמך ב' עין א', עין א', עמוד ב', אומרת הגמרא, מי לא קם? הלווה או המלווה, אומרת הגמרא, הלווה, המלווה, ידים, הסופר, הערב, כל מי שהיה בעסק, אתה לא הלווית או לא הביאית, אתה אמרת לך, בוא, אני מכיר איזה ג'יגולו אחד, ייתן לך, לך אליו, בוא, הוא ייתן לך את הכסף. רק שידחת לו איזה סטן כזה שילווה לו, כן? באותו רגע אתה גם לא קם בתחיית, פספסת כל העולם הבא שלך, פספסת, הכל פספסת, אין לך חלק לכלום. רבי שמעון כותב בזוהר, כל האור של הקדושה מעצמות הוצאת החוצה, הכל הוצאת החוצה, אין לך כלום. ומי שיש בו טל תורה, טל תורה מחייהו. הגמרא מסכת כתובות שם בסוף קוף דלף. זה יחיה אותך, אין לך את זה, לא יחיה אותך בכלל. זה מה שהגמרא שם אומרת, מפורשות, אתה יודע את זה? עכשיו אתה בא, אתה רק הערת אותו, אמרת לו, נסית להחזיר אותו בתשובה. חזר, אשריך ואשריך לך, שרחה גדול יותר מכל העולם הבא שלו, אם היית מקבל ועוד ועוד. כן? ודורות על גבי דורות שלו. אבל אם לא, אם הוא לא חזר בתשובה, זכה צדיק, נוטל חלקו, חלק שלך אתה תקבל, וחלק חברו בגן עדן. התחייב רשע, את החלק שלך, הרע, הוא לקח. כי אתה באמת רצית להחזיר אותו בתשובה. את הגיהנום שלך הוא לקח. כי באמת היה אכפת לך, לא עשית עכשיו חשבונות, יש כאלה. הוא מתחיל לעשות חשבונות של הקדוש ברוך הוא. אוי ואבוי לך, לוקד חכמים בעורמם, אומר איוב פרק ה', לא תעשנה ידיהם תושייה. הגמרא אמרה במסכת נידה דף מ' עמוד ב', מסכת סוטה, כ"א עמוד ב', אומרת שם הגמרא, נכנסה תורה באדם, נכנסה גם ערמומיות באדם. אתה מתחיל להיות חכם, אתה חושב על התורה, על הקדוש ברוך הוא, תיזהר לך, ראוי לך, התורה הזאת שמה מוות יהיה לך התורה הזאת. אם אתה חושב בא להשתמש בקדוש ברוך הוא, היינו בגמרא ביומיים ב', שמה, וזאת התורה ששמה מוות יהיה לך התורה הזאת. לכית בתמים. אבא שבשמיים, אני איתך באש ובמים. אני הכל איתך, כל הזמן אני איתך. ככה אתה תלך עם השם, איזה אורות נעלים ונשגבים אתם תקבלו. כמה שפע השם ישפיע לכם, ירים אתכם, ירומם אתכם. בזכות מה זה מגיע? לא משנה איפה אתם נמצאים. באילת, בתל אביב, אתה נמצא בלב המים משם, על הביש אתה נמצא על המקום הזה, לא במנהטן, לא משנה איפה אתה נמצא. אתה עם הקדוש ברוך הוא, בלעדיו, אתה בעמקי הקליפות והגיהנום איתו. בלי הקדוש ברוך הוא, אתה את הגב שלך מהמיטה לא תרים בבוקר גם את. עם הקדוש ברוך הוא, אתה תעבור ביבשה בתוך הים. ואני אליך מגן וצינה וחומה. ושום דבר לא יפגע בך. כי אתה הולך איתי באש ובמים. וזה מה שהשם רוצה מכולם. תלכו איתו באש ובמים. תעשו רצונו. שיכפת לכם מזיכוי הרבים. שיהיה אכפת לכם מיהודים אחרים, איך אני מקרב אותו, איך אני מביא אותו לשיעור, איך אני שולח לו איזה שיעור, כך תשמע את השיעור הזה, תגיד לי מה אתה אומר. תגיד לו בוא אליי הביתה, תושיב אותו אצלך, תגיד לו תשלם לו כסף, רבי שמעון כותב בזוהר, קנה אותו בכסף, בדמים תקנה אותו. תגיד לו מה אתה עושה היום בערב, מצער, כמה אתה מרוויח, 200, בוא אני אתן לך 300, בוא אליי תשב איתי, תן לו שיעור שעה, שעה וחצי, שעתיים, תשב איתי 3 שעות. תן לו רק לשמוע, תחבא את הטלפון שלך כמו שאתה בעבודה מחבא, כי אם אתה לא מחבא אתה גוזל את הבעל הבית שלך, עושה שיחות על החשבון הבעל הבית שלך, אתה גוזל אותו, מה אתה חושב? מה אתה חושב? אנשים לא זהירים, לא בגזלות, לא בדיבור שלהם, מבטיח הבטחות, אומר מילים ולא עומד בהם, בושה וחרפה, בושה וחרפה. הגמרא אומרת מלאים פעולת שכר שכיר, לא משלם לעובד שלה בזמן, בא במציע קופי דלף, אומרת שם הגמרא מפורשות, עובר בחמש איסורי דאורייתא מי שלא משלם לעובד שלה בזמן. הגיע עשירי, דבר איתי ב-15, כרגע אין כסף. מי יתיך את הדבר הזה? שסיים לך שיפוץ דיק את הסיעוד בבית, לא משלם לך עכשיו. קיבלת 50%, 50% הבאים, תבוא אליי בפסח הבא, נראה אם מסתדר לי לתת לך. חוצפן אחד כמוך, למה מכות בממון שלך אתה מקבל, אתה חושב? מה אתה עושה לאנשים אחרים עם הממון שלהם? מה אתה עושה להם? חמש איסורי דאורייתא ומבטל מצווה מדאורייתא שביומו תיתן שכרו ולא תעבור עליו השמש. מי מבטל? זה אם אתה לא משלם לעובד שלך בזמן. ככה אתם מתנהגים מפה רצון בורא עולם? או שלכם אכפת? אתם משתדלים לעשות הכל. מתקרבים לחודש, אנחנו נמצאים בעיצומו של חודש מאוד גדול לעם ישראל. ובניסן יגאלו מה תגמר בראש השנה י' א', וניסן עתידים נגאל. נעשה הכל להביא את המשיח. זה מה שעם ישראל רוצה וצריך. כל הצרות שהרב שאולוב דיבר, ששומעים בטלפונים בלי סוף, וצרות שאנשים עוברים בלב ובנפש שלהם, הכל ייגמר. מחה השם אלוקים דימה מעל כל פנים, בילה מוות לנצח, בתי חולים סוגרים תטריס, אין יותר רופאים, אין שום דבר, כלום לא צריך. השם רופא כל בשר ומפליא לעשות. זכרו טוב טוב, עם הקדוש ברוך הוא, אתם עוברים ביבשה בתוך הים. לא משנה מה יקרה לכם, אתם עם השם. נתחזק כולנו בדברים שאמרנו, כל אחד יקבל על עצמו צניעות,
אנשים צניעות מוחלטת, טהרת המשפחה, תטבלו במקווה, נשים, בנות ישראל, תטבלו במקווה, אל תוותרו על זה מה שלא יהיה. מה שלא אל הבעל, אל תיגע בי. אל תיגע בי כרגע, לא יעזור שום דבר, אני לא אתן לך לגעת בי. לעשות הכל מתוך הבנה, שיבין, לקחת רב, שידבר איתו. לעשות הכל! לא לטבול במקווה, תמסרו נפש על זה. להניח תפילין, לשמור שבת קודש בחרדת קודש. ולהיזהר מכבודו של יהודי אחר, כמו שאמר כאן הרב שאולוב. להיזהר מכבודו של יהודי אחר. שכל הכבוד שלו וכל הנשמה שלו תהיה קרה לך כאילו זה בן או בת שלך. וככה שאנחנו נתחזק בדברים האלה. נקבל על עצמנו עול מלכות שמיים, את רצון השם יתברך, יזכנו הקדוש ברוך הוא בקרוב ממש, שתתגלה מלכותו של מלך המשיח בעולם, ונזכה שיקוים הפסוק, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, בקרוב ממש בעזרת השם. רבותיי, יש פה דיסקים של הרב איתן בגדדי שליט, אני מציע לכולם לקחת, ובאמת, באהבה גדולה, יש את הדיסקים שלנו פה, הדיסקים בחלוקה בחינם, כמובן, של הרב איתן, כמובן, שלנו בחינם, מתנת התורמים שמוסרים נפשם, כמו שאמר הרב איתן, מכספי מעשר, מכספים של צדקה, של זיכוי הרבים, באהבה גדולה, כדי שאנחנו נוכל להמשיך להחזיק ולקיים את התורה. ואני שוב רוצה להודות למארגן הערב ולמי שבאמת פה אפילו הציעו לנו ללון פה ולישון פה, רבי אמיר ולרבי רותם הצדיק שדאג לפה לכסות את ההוצאות של הנסיעות, את ההוצאות של הצלם, של העריכה, של כל מה שהיינו צריכים. באמת שזה עזר גדול, עזר ענק ביותר. זה לא פשוט, מי שיודע להחזיק צוות איתך ולהחזיק דברים שבסופו של דבר יגיעו במקצועיות ובצורה יפה להגיש אותם לעם ישראל, זה לא פשוט. ואשריכם, תמשיכו לזכות הרבים. אם יהודי אחד פה קיבל על עצמו לסור מרע ולעשות טוב, זכינו כולנו. אומרת התורה הקדושה, המציל נפש אחת בישראל כאילו הציל עולם שלם. אומר הזוהר הקדוש, המציל נפש, ומי שיציל נשמה, אומר הזוהר, כאילו הציל את הקדוש ברוך הוא מצער. שאתה לא הצלת את כל העולם, אתה הצלת את מי שברא העולם. אז אם אחד מפה, נפש, זה אדם שטבע. הוצאת אותו מהמים, הצלת אותו מתביעה. אשתו לא אלמנה, הילדים לא יתומים. עדיין יכול להמשיך עם נפש, אבל לחטוא. אבל המציל נשמה, מציל אותה בעולם הזה, את הצאצאים שלה, את בת זוגתו, אשתו או בעלה, ואת כולם לחיי העולם הבא. אז זה לא מציל נפש, הציל עולם, זה מציל נשמה שהיא חלק אלוקא ממעל, הציל את הקדוש ברוך הוא שהוא ברא את כל העולם. אז אם אחד מכאן סר מרע ועשה טוב, אשריכם שכל מה שעשיתם היה באמת לשם שמיים, ואשריכם שזכיתם לקדש את שם השם ברבים. רבותיי, ברוכים תהיו בתוך שער כל עם ישראל. מי ייתן, ובעזרת השם, כולנו נזכה, כמו שאמר רב איתן, לביאת משיח זכינו ברם לימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצער קדוש ברוך הוא זכות ישראל, ותיבח הרבה לב תורה ומקוות שנאמר, אדוני יחפץ למען צדקו, ידיד תורה ויעדיר קדיש. ומונם אולייך אצילני אצילני מקליפס ומונם אולייך אוי תאפתר אוי תאפתר רטב Namulai Hoy tate Tate
der Rappe. Oi Tapre, Tapre Rappe. Oi Rappe, Vino mon amour. Mordechai ויסתר וזכאי לי וזכאי לי לקדושת מרדכי ויסתר.